בוקר טוב, צופים יקרים שלנו. בוקר טוב, יום חמישי, אנחנו איתכם. מ-8 עד 20, כל ענייני היום. אנחנו נמצאים בעיצומו של תהליך מדיני. מנסים להסתיר אותו, אבל הוא שם. בעתיד הקרוב יתגברו הדיונים הפוליטיים על עתיד יהודה ושומרון. יש לי בקשה מכם. כל דיון כזה תפתחו במילים ארץ ישראל שלנו. יהיו דיונים ביטחוניים, יהיו דיונים על צדק חברתי, אוניברסלי, יהודי, על אנשים נורמליים, הכל טוב ויפה. חשוב לדעת להתווכח, אבל חשוב עוד יותר להתחיל כל ויכוח במילים ארץ ישראל שלנו. רוצים להסביר שיהודה ושומרון יושבת על רכס שהופך את מישור החוף למטווח ברווזים עם 5 שניות התראה? רוצים להסביר שהערבים טבחו בנו גם לפני קום המדינה וגבולות 67 זה לא העניין? רוצים לתאר איך יראו החיים לצד מדינת פליטים עם אין ספור ארגוני טרור? רוצים להסביר שהם ישלטו לחלוטין על נתב"ג ועל תנועת המטוסים לישראל, שאגב עוברים מעל השומרון כשיש ירי טילים מהרצועה? רוצים להזכיר שג'ון קרי אמר לנתניהו, בוא איתי לאפגניסטן, תראה איזה יופי זה עובד, גם אתם יכולים לצאת מיהודה ושומרון. תסבירו את כל זה. שנייה אחרי שתגידו, ארץ ישראל כולה שלנו. למה? כי הובטחה לנו. כי אחרי גלות ארוכה, רצופה השפלות, עלילות דם ורצח עם, חזרנו לארץ שלנו, לירושלים שלנו. חזרנו הביתה. אתם חייבים, אנחנו חייבים לעצמנו את האמת הזאת. חייבים לשנן אותה כל הזמן באוזנינו ובאוזני אחרים. היא הבסיס לקיומנו פה, היא הבסיס להבנה שאנחנו הצודקים, שאנחנו הטובים. היא הבסיס לשינוי שאנחנו חייבים לעשות פה בראש כדי למגר את הטרור הערבי בלוד, בשער שכם, ביפו, ביהודה ושומרון ובכל מקום בארץ ישראל שלנו. היא הבסיס שלנו, הרצון להכריע את הסכסוך הזה ואחת ולתמיד גם לנצח. בוקר טוב, אדר מילר. בוקר טוב, זהו, אפשר לזכור את התוכנית. סיכמת את הכל. כן, תודה רבה, צופים יקרים, היינו אתכם. חשוב מאוד, חשוב מאוד להתחיל כל הזמן במילים זה שלנו. אחר כך להסביר את כל הקטע הביטחוני, הכל, סבבה. זה שלנו, ואת יודעת מי עוד שלנו? מי עוד שלנו? אורן ברד שלנו. בוקר טוב, אורן. בוקר טוב. זה לא רק שארץ ישראל שלנו. היה כבר מי שאמר, לכל מקום שאני הולך, אני הולך לארץ ישראל. אז הגענו לארץ ישראל. עכשיו צריך לזכור שאנחנו בבית, ועל הבית צריך לשמור. נכון, אני חושבת שכל הבעיות שלנו באמת זה שאנשים פשוט לא מבינים שהארץ הזאת שלנו, משם מתחיל הבעיות. אם אנחנו כובשים, באנו לכאן, ובאמת היה כאן אנשים שחיו כאן, ובאנו וכבשנו וחסילקנו אותם, ואין לנו שום זכות, אז הם צודקים. אם אנחנו כובשים, אז באמת זה לא בסדר, וצריך להתנהג אליהם כמו שצריך, ולדאוג להם, אבל אם זה שלנו, אנחנו רואים ארכיאולוגית שזה שלנו, אנחנו רואים היסטורית שזה שלנו, אז אנחנו יודעים שאנחנו בבית שלנו, ואם אנחנו בעלי הבית, אז אנחנו כמובן נקבל את כל מי שמוכן להבין שזה ארץ היהודים. אנחנו, כל האזרחים של מדינת ישראל, גם הערבים, שמקבלים את העובדה שזה מדינת היהודים, מתנהגים בכבוד ליהדות, לשלטון היהודי, אנחנו נכבד אותם. אבל אם אנחנו לא מבינים שזה שלנו, ואם אנחנו אולי מתלבטים, אז פה זה הבעיה שלנו, ומשם מתחילות כל הבעיות. כן. אני אגיד לכם משהו. אני ראיתי סרטון של נתניהו עם אובמה בחדר הסגלגל, והזדמנות לברך את ראש ממשלתנו לשעבר ולעתיד הקרוב, בעזרת השם, בנימין נתניהו, על יום הולדתו. אז שיהיה מזל טוב ויום הולדת שמח. וראיתי אותו, ראיתי סרטון שלו עם אובמה בחדר הסגלגל, והוא אומר לאובמה, לא תהיה מדינה פלסטינית. לא תהיה. שתדע לך, לא תהיה. ופרשנים אמריקאים בסרטון הזה מתארים את החוצפה של נתניהו, את האומץ שלו, כל אחד לפי הפוזיציה שלו, שהוא בא לאובמה ובחדר הסגלגל, בבית שלו, בחדר שלו, במשרד שלו, אומר לו לעיני עיתונאים בצורה כזאת בוטה, לא תהיה מדינה פלסטינית, תוקע לו אצבע בעין, כמו שאתה אומר אורן. וצרם לי שם משהו. צרם לי שם משהו. כי נתניהו אומר לו, לא תהיה מדינה פלסטינית, כי אי אפשר להגן על גבולות ישראל, אפשר להגן על ישראל מגבולות 67, וזה מאוד צרם לי. כי הייתי רוצה שנתניהו יגיד לו, לא תהיה מדינה פלסטינית, כי ארץ ישראל שלנו, וגם אי אפשר להגן על ישראל בגבולות 67, אבל קודם כל התחיל מזה כי ארץ ישראל שלנו, כי ארץ ישראל הובטחה לנו. אחר כך להמשיך עם גבולות 67 והכל. חשוב לנו מאוד, חשוב מאוד להגיד את הדבר הזה, כי כמו שאת אמרת,
חלק גדול מהמדינה הזאת, כנראה לא מפנימים את זה שזה שלנו, ולכן אם זה לא שלנו, אז צריך להתייחס לטרור הערבי בסלחנות, ולאפשר להם, ולא לעצור אותם, אבל כן לעצור את היהודים שחס וחלילה הרימו איזה גבה במזרח ירושלים. אז תרשה לי ארז לקחת את הצעד אחד קדימה. היום אני מרשה לך. תודה. היום, כן. זה לא רק זה. יש שני פסוקים שאני כל פעם שמתחילים לדבר על הדבר הזה, מעדדים לי בראש. אחד זה לזרחה אתן את הארץ הזאת, ולפעמים שווה לשמוע מה אומרים אחרים, לא רק מתוכנו. אז אורד וינגט, מפקד הפלוגות, אמר, דרשוע כי שלכם היא. זהו. וזה אמר, זה אמר בריטי, זה לא אנחנו אמרנו. אבל יותר מזה, צריך לזכור, והדר גם על מה שאמרת, שמי שיתנהג יפה נקבל, שמר לך ושמור נפשך מאוד פנתיחות בריטים יושב הארץ. זהו. אין פה מצב של שתי מדינות, אין פה מצב של שני עמים על האדמה הזאת. האדמה הזאת לא מסוגלת. זה לא שני עמים. האדמה הזאת לא מסוגלת. אני לא אמרתי שני עמים. אני אומרת, יש כאן מדינה יהודית, זה מדינת ישראל, מדינת היהודים, ונכון שלא יהיה 100% מהתושבים יהודים. זה גם, כמו אומרים שכשהמשיח יבוא, הגויים יעבדו אותם, הכל עשינו את זה, ממש כבר הפכנו את זה לשיעור תורה פה לסיעודים. אבל זה בסדר שיהיו כאן אזרחים שהם לא יהודים. כל עוד הם מבינים שזה מדינת היהודים. ושאין שוויון. והם שומרים על החוקים. ושאין שוויון. ושהם שומרים על החוקים ועל ההנהגות של מדינת ישראל. כן, תראו, אני חושב ש... קודם כל... העניין הזה, אנחנו צריכים להפנים אותו גם כי כשאומות העולם מסתכלים עלינו, ואתם יודעים, זה לא רק האוונגליסטים בארצות הברית בכלל, גם הנוצרים, גם המוסלמים, כולם מאמינים באל אחד. כולם מאמינים באל, כולם מאמינים באברהם אבינו, איפשהו הם התפצלו משם, אלה התפצלו לישו, אלה התפצלו למוחמד, אבל הם התחילו מאותו מקום. ואני חושב ש... כשהאום בא, וגם הצהרת בלפור, גם אחר כך הצבעה באום, הצביעו בעד מדינה יהודית בארץ ישראל, מדינה לעם היהודי בארץ ישראל, על זה הם הצביעו. הם לא הצביעו בעד מדינת כל אזרחיה, הם לא הצביעו בעד דברים אחרים, הצביעו בעד מדינה לעם היהודי בארץ ישראל. ואני אמרתי פה בשולחן הזה, ואני אומר במקומות אחרים גם, שאם הם כוסים עלינו זה בצדק, אנחנו רימינו אותם. אנחנו לא מקיימים את המנדט שלנו. רימינו אותנו, בדיוק רימינו אותם. אנחנו, הם הצביעו בעד מדינה לעם היהודי, ואנחנו אומרים, רגע, לא, זה לא מדינה לעם היהודי, זה מדינה לאנשים נורמליים. זה מדינת כל אזרחיה, זה כבר לא מדינת העם היהודי. אז תחזירו, אז תלכו. אז במסגרת זה, במסגרת שיעור התורה הקטן שלנו, אמר לי פעם, שמעתי פעם את הרב גורן, אומר, מעולם לא סבלו רבים כל כך, על משפט קטן כל כך. המשפט שהוא מתכוון אליו זה משפט מפרשת שבוע שעבר, הוא לישמעאל שמעתיך. אברהם ביקש. הקדוש ברוך הוא עושה. אבל באמת, אני חושב שברגע שנבין שמהות קיומנו פה, היא לא בגלל הצבעת האומות המאוחדות, ולא בגלל שקיבלנו מנדט מהעמים, ולא בגלל שחבר העמים חיפש פתרון לבעיה היהודית, ופה אני חייב להגיד שמכל הקטסטרופה, שקרתה פה לפני שבועות אחדים, כשראש ממשלת ישראל הרח בעיניי קטסטרופה, הרח פה את ראשת מדינת הטרור הנאצי, הרח אותה פה בארץ ישראל, והביא אותה לקודש קודשי העם היהודי, ליד ושם, שמבחינתי אין חילול גדול מזה, בתוך הדבר הזה, אם יש דבר אחד שכן צריך להרים אותו על נס, זה המשפט שנאמר על ידי בנט ביד ושם, ארץ ישראל, מדינת ישראל, היא לא תוצאה של השואה. אנחנו לא פה בגלל השואה. אנחנו פה כי זה שלנו. השואה עשתה סוג של ביתה הכי שינה, אם תרצו, ודחפה את עם ישראל, כשעם ישראל לא רוצה לצאת מהגלות. אני לא אפסיק עם הדברי התורה. אבל בדיוק, אבל נראה שאני יכול לדבר על זה עוד 8 שעות. אני מאוד שמח, אגב, שבנט אמר את זה שם, ושהוא לא בא לפה וחתם על מסמך שארץ ישראל שלנו. זה היה מפחיד. אנחנו כבר לא היינו פה. זה היה מפחיד. כי אז כבר לא היינו פה. אדר, קצת עדכונים על לוד. מה קורה בלוד? שקט? ספרי לנו קצת דברים טובים אם יש, אם לא, אז ספרי מה יש. דברים טובים, יש אנשים מדהימים, יש קהילה מדהימה, נוער מדהים, יש הרבה דברים טובים בעיר. אני מאוד מאוד אוהבת את העיר, אני חייבת להגיד שהחיים שלי השתנו ממאי, אין מה לעשות. אם זה כי אנחנו כבר התחרפנו, היה פיצוץ מטורף בלילה הקודם, החלונות שלי רעדו. מתי? לא הלילה זה, אלא... לפני 12 וחצי בלילה, היה פיצוץ מטורף.
ואתה יודע, יכול להיות שלא יודעת מה, משהו קרס, משהו התפוצץ, אני לא יודעת, אבל אנחנו כבר כולנו, היית צריך לראות את הוואטסאפים שלנו, בחרדה. מטורפת. אגב, עד עכשיו אנחנו לא יודעים, 12:30 בלילה. ואתם מתחילים וואטסאפים בקבוצות של תושבים בלוד, מה קורה, מי יודע מאיפה הפיצוץ? כן, אני אומרת לך, החלונות שלי רעדו, זה היה פיצוץ משוגע, אנחנו לא יודעים מה זה היה. היה גם יריות במקביל, לפני ואחרי, אתם בטח שמעתם או לא על השריפות של אוטובוסים ושריפה של מסעית, זאת אומרת, לא משעמם לנו בקטע שאנחנו מאוד מוכנים שישעמם לנו. ומצד אחד יש מפקד תחנה שכן כן פועל כמו שצריך, יחסית לקודמו לפחות, ונגיד היה דיווחים על ירי, אז באמת הם הצליחו למצוא מישהו עם נשק בלתי חוקי שירה באותו דיווח, והוא אמר, כל הכבוד שדיווחתם כי מצאנו. אבל יש פה הרגשה שלא עוצרים את מי שצריך, שלא עושים מספיק עבודה, עד שהמשטרה עושה את העבודה שלה, משחררים את העצורים, מי שכבר מקבל עונש, מקבל עונש מגוחך, ואנחנו מדברים על סיפורים של מזעזעים של שריפות, אתם יודעים, של הבתי כנסת והכל, נזק לרכוש, ופשוט אנחנו רואים חוסר הנישה, שלא מטפלים בזה כמו שצריך. היה הזדמנות אחרי הפרעות במאי לבוא ולהגיד, אוקיי, זה עכשיו העדיפות ראשונה, אנחנו מכניסים את השבק, אנחנו תופסים נשק בלתי חוקי, אנשים פה יקבלו אנשים שבחיים לא יעיזו להרים את הראש שלהם. אבל במקום זה ההפך, והשבק והמשטרה אומרים במפורש, יהיה גל נוסף. אז איך לא יהיה גל נוסף, אם לא מטפלים? מה זה יהיה גל נוסף? כבר עכשיו יש, אני מבין, כל לילה יש גלים קלים כאלה, קטנים. נכון, אבל במה שהיה במאי... אני לא יודע, אני הלכתי לישון בלילה, ואני גר באלקנה בשומרון, חוץ מהמואזין ב-5 לפנות בוקר או ב-4. מתי זה המואזין? רבע לחמש. חוץ מהמואזין ברבע לחמש, לא היו יריות, לא היו פיצוצים, כלום, אני לא יודע. הכל שקט אצלנו, אז נראה... שהגלים ממשיכים כל הזמן. אז גם המואזין אצלנו הרבה יותר עוצמתי מאצלכם, כי אצלנו ממש מבפנים. זאת אומרת, זה רעש הוא גם, זה בעיניי הזוי שזה עובר, דבר כזה שברבע לחמש יש רעש כל כך חמור. אגב, לדעתי אצלנו המואזין מפנה את הרמקולים שלו לא אל הכפר, אלא אלינו. אבל... אני מבטיחה לך שאצלנו זה יותר חזק. כן, אני בטוח. מפנה אלינו וזה כמה בניינים. זה ברור לי לחלוטין. מה שאני חושבת זה שבאמת צריך להתחיל לפעול. אנחנו לא נמצאים כמו באותו גל, אתה אומר שיש גל שכן, נכון, אנחנו עוברים את זה כל הזמן, ואני מוסיפה שאנחנו בחרדה, שזה על בסיס חרדה. פעם שמעתי יריות בחתונה, לא הייתי שומעת את זה אפילו. היום אני שומעת יריות והגוף שלי רועד אוטומטית אם ירו עליי ברחוב, אז כשאני שומעת קול של יריות, הגוף שלי מגיף אחרת. צריך לטפל בזה, אנחנו מדינת חוק, דיברנו על מדינת היהודים, אנחנו מדינת היהודים, אבל הבסיס קודם כל זה שבאמת היא האכיפה, בצורה הכי ברורה ופשוטה. ואגב, דיברנו על רעש, אני חייבת לציין שהיה אירוע מזעזע, שהיה רעש בת מצווה, ב-11:20 הגיעה המשטרה ועצרה את האבא לעיני עשרות בנות מצווה מפוחדות, שרואות מה קורה בעיר, שרואות את כל הזוועה שקורית ואף אחד לא נעצר, ששומעות את המואזין בכל הקולות ומבינות שזה פשוט לא מעניין, אבל כשיש בבת מצווה רעש, ואני לא מצדיקה את הרעש, רואים איך נעשית אכיפה קשה, עוצרים את האבא, פתאום נהיה רעש. רגע, זה לא מדינת היהודים. זה היה בת מצווה של יהודים או של ערבים? תגידי, אבל יש לי שאלה אחרת. שלא חשוב שאני ברצינות שואל כאלה שאלה. בר מצווה, כן, יש איזה משהו אצלהם גם. לא, בר מצווה יש. יש בר מצווה ויש בר מצווה, אבל בסדר. תגידי, שאלה נוספת. ראיינתי פה פעם בחור מסדרות, שפרסם פוסט בפייסבוק ותיאר בחור בן 19. ושכבר יצא מהבית לישיבה, לתרום צבא, והוא תיאר בפוסט שלו איך הוא נבהל מכל דלת שנטרקת, גם בתקופות שקטות לחלוטין, והוא תיאר את כל את המצב הפוסט-טראומטי שהוא נמצא בו. והמשפחה שלו הייתה בהלם מזה שהם קראו את הפוסט והם היו בהלם מהנושא הזה. הם לא ידעו שזה עד כדי כך נגע בו. אתם מרגישים, אני לא שואל על הילדים שלך, אלא באופן כללי, על הילדים בלוד, אתם מרגישים את ההשפעה הפנימית של המצב הזה עליהם? אני חושבת שזה כמובן ברור שיש ילד שיקח את זה ככה, ויש ילד שיקח את זה אחרת, אבל אין ספק שהם עברו טראומה. הילדים שלי, אנחנו מדברים עליהם, אז הבן שלי עבר תקיפות ברחוב, הוא מפחד ללכת ברחוב, והגינת משחקים שלהם מתחת לבית נשרפה, וכל השעה נכנס לבית.
איך אפשר שלא יהיה מזה, כאילו, שלא יהיה איזה השלכות לנפש? ולא בתור ילדה, אני אומרת בתור מבוגרת, אני בפוסט טראומה, שאני שומעת יריות, או בום כזה מטורף, אני לא צריכתי לישון, הייתי רעד הבוקר. אין מה לעשות. ואני מזדהה מאוד עם העניין הזה של הדרום, כי אני חושבת שזה משהו שהוא משולב, אותו רעיון. כמו שמזניחים את תושבי הדרום, ומקבלים את זה שיש בלונים, ושיש טפטופי עשן, ושאין להם חיים, ושהם חיים בטראומה, זה לא כל כך מעניין. מדי פעם כשיש מלחמות, אבל זה לא כל כך מעניין את שאר התושבים במדינת ישראל. אותו דבר קורה בערים המערבות, ואנחנו צריכים להתעורר. כן. הערים... תודה מילר, תודה רבה בינתיים. שגרים בהם ערבים. הערבים היהודיות שגרים בהם ערבים, אומר אורן, וצדק, אנחנו איתך אורן. ואנחנו תכף נהיה עם יורם אטינגר על... על השד הדמוגרפי, על השקר הדמוגרפי שכל הזמן מנסים להלעית אותנו בו כדי להסביר לנו למה צריך פה שתי מדינות. אז אנחנו עוד מעט יורם טינגר יהיה פה מיד אחרי ההפסקה. בוקר טוב, צופים יקרים, חזרנו אליכם ומצטרף אלינו שגריר ישראל בוושינגטון בדימוס. יורם אטינגר, בוקר טוב. בוקר אור. את חזרת אתמול, נכון? כן. כבר לא ג'ט, קצת ג'טלג עדיין, אבל תודה שבאת לאולפן בשעת בוקר מוקדמת. כבוד שלי. טוב, תשמע, אני תכף נדבר גם קצת על הביקור שלך בארצות הברית ועל הלחץ האמריקאי על ישראל להקפיא את ההתנחלויות, אבל אני רוצה להתחיל עם הנושא הדמוגרפי. אנחנו דיברנו על זה לא מעט, אתה גם הרצית אפילו באלקנה בזמנו על הנושא הזה. הטענה של השמאל זה שאם לא יהיו שתי מדינות פה, הערבים מתרבים, מתרבים הרבה יותר מאיתנו, הם כבר עכשיו המון, ועוד מעט לא תהיה מדינה יהודית, ואתה טוען אחרת. אין פה עניין של טענות, אין פה עניין האמת שלי והאמת שלך. יש עניין של עובדות, והעובדות הן... שאין פצצה זמן דמוגרפית ערבית. העובדות הן שב-15-20 שנים האחרונות יש תנופת פריון יהודית חילונית שלא הייתה כמוה. במקביל, התמערבות של הדמוגרפיה הערבית שהיא חסרת תקדים בהיסטוריה האנושית. כלומר, היום מספר הלידות הממוצע ליהודייה בישראל לא רק שעולה על הפריון של ערביי הקו הירוק וערביי יהודה ושומרון, אלא הפריון היהודי של ישראל היום גבוה מכל מדינה ערבית חוץ מתימן, עיראק ומצרים, ומהווה, הפריון היהודי בישראל מהווה תופעה ייחודית בעולם. בכל העולם מקובל, ככל שההכנסה עולה, ההכנסה עולה, החינוך עולה, מספר הילדים יורד. בישראל ההכנסה עולה, רמת החינוך עולה, ומספר הלידות עולה גם אצל הצפונים בתל אביב. זה מדהים, למרות שיש שם, כאילו, אתה יודע, קמפיין כזה שילדים זה רע לסביבה, וילדים זה נזק סביבתי, וצריך לעשות פחות ילדים, ואנחנו שומעים כל מיני אנשים שאומרים שדווקא יהודים צריכים לעשות פחות ילדים, כי הם עושים יותר. יש מין קמפיין כזה, אני חייב להגיד, בחוגים האזויים של השמאל, זה לא שמאל, אני לא רוצה לעשות הכללות, זה בחוגים האזויים, אבל אתה שומע דברים כאלה, אתה קורא מאמרים כאלה בארץ, זאת אומרת, אני לא קורא, אבל אני רואה את זה ברשתות. עתידה של המדינה תלוי בילודה, ועוצמתה של המדינה היא תוצאה של הילודה החריגה שלנו היום בהשוואה לכל מדינה אחרת בעולם, העולם המערבי וגם העולם השלישי. מספר הילדים משפיע על עוצמת הצבא, על העוצמה הטכנולוגית, העוצמה החינוכית בכלל, והדבר המעניין הוא שהילודה הגבוהה יחסית לכל העולם היא תוצאה של רמה גבוהה מאוד בארץ של אופטימיות, של פטריוטיות, של קשר לשורשים, של אחריות קולקטיבית, מקומם של הילדים במשפחה היהודיה, וגם באופן יחסי ירידה במספר ההפלות בישראל. בוא נדבר רגע על מספרים.
האמא היהודיה יולדת כמה 3.1 בממוצע, או כבר עברנו את ה-3.1 ילדים ל... עברנו את ה-3.1, וכאשר שני בני הזוג ילידי ישראל כבר מתקרבים ל-3.3 ילדים לאישה, כאשר כדי לשמור על מספר האוכלוסייה צריכים 2.1 ילדים לאישה. באירופה זה 1.8 בערך? באירופה זה אפילו פחות מ-1.8 לאישה. זאת אומרת, הם הולכים ומתמעטים, והמוסלמים שם הולכים ומתרבים. אירופה איבדה את רצונה להתקיים, אירופה איבדה את רצונה ובהדרגת יכולותיה להתמודד מול איומים ביטחוניים של הטרור האסלאמי. המצב בישראל הוא שונה לחלוטין. אם להציג את זה במספרים, בעוד שהרשות הפלסטינית טוענת ל3 מיליון ערבים ביהודה ושומרון, העובדות, לא הערכות ולא התחזיות, העובדות מלמדות על 1.5 מיליון איש ערבים ביהודה ושומרון. הרשות הפלסטינית בדרך כלל לא משקרת, אבל היא סופרת אחרת בתמיכה במודע של הממסד הישראלי. הממסד הישראלי מתעלם מהעובדה שמהמפקד הפלסטיני הראשון ב-97 הם גם כן סופרים ערבים שלא נמצאים פה כבר למעלה משנה, כ-500,000 לא נמצאים פה, נספרים כאילו שהם פה, והממסד הישראלי יודע ונותן יד לשקר הזה. לא נמצאים זה יצאו מארץ? לא נמצאים זה יצאו מארץ? או לא נמצאים זה בבתי ילד? הם מעבר לים, הם מעבר לים. הם סופרים אבל גם מתים, אני יודע, הם סופרים אנשים בני 180, כל מיני כאלה. לא נהוג שיש מתים באוכלוסיות הערביות, זה כבר שנים, זה לא מעכשיו, אבל מספרי המתים, הפטירות הן מספר נמוך יחסית ללידות או להגירה. הרשות הפלסטינית לא מכירה במאזן הגירה שלילית. למה? ככה, הם יודעים שיש מאזן הגירה שלילי, אבל לא מכירים בכך. מדובר על כ-350,000 איש שעזבו, וזה בנוסף לאלו שמתגוררים מעבר להם ונספרים כאילו שהם פה. 350,000 שעזבו, אבל נספרים כאילו שהם פה. יש בירושלים 350,000 ערבים שהם או אזרחי ישראל או תושבי קבע של ישראל, ולכן הם נספרים כחלק מערביי ישראל. הרשות הפלסטינית סופרת אותם כחלק מערביי הרשות, ולכן במספר הכולל של הקו הירוק ויהודה ושומרון, אותם 350,000 נספרים פעמיים, פעמיים. יש פער אדיר בין הלידות שמדווחת הלשכה הסטטיסטיקה הפלסטינית לבין משרד הבריאות הפלסטיני, משרד החינוך הפלסטיני, או דוחות לאחרונה של הבנק העולמי. ביחד מדובר על 1.5 מיליון ניפוח מלאכותי, כאשר הממסד הישראלי מעולם לא בדק את המספרים. אני אומר את זה במלוא האחריות, הוא מהדהד את המספרים. צריך להגיד שאני רק רוצה לגמור את המספרים ואז נמשיך את הדיון. רק כדי לגמור את המספרים, אז יש לנו, אתה אומר, למעלה בין 3.1 ל-3.3 ממוצע לידות ליהודייה. אנחנו מדברים על זה שאין 3 מיליון ערבים ביהודה ושומרון, אלא 1.5 מיליון. חצי, לא ניכנס פה לכל ההסברים, נתת חלק מהם כדי שלא להלאות. ומעבר לזה יש גם הגירה שלילית ערבית, הגירה חיובית יהודית. נוסף על כל אלה, מה ממוצע לידות של אישה ערבייה ארץ ישראל, ביהודה ושומרון? בקו הירוק מדובר על 3.09, הנתון של 2019, ביהודה ושומרון על 3.02, 3.05, שאגב זה דומה, כמו שקורה כבר הרבה שנים, דומה לפריון גם בירדן, בגדה המזרחית. ושלהם זה הולך ויורד, ושלנו הולך ועולה. במגמות. בשנות ה-60 היה פער של 6 לידות יותר לאישה ערבייה. ב-2015 זה התאזן ב-3.11, ומ-2015 ועד היום הפריון היהודי הוא גדול יותר מהפריון הערבי.
אני חושבת שהנתון שאמרת מקודם, שבעצם הנתונים זה פשוט פייק. פייק אחד גדול, מה שאנחנו יודעים על, על מספר הערבים שנמצאים בגדה. אתה אומר, למה ככה? אבל אתה צריך ממש לשאול את השאלות, למה? מה הם מרוויחים מזה? מה מדינת ישראל, איך מדינת ישראל לא מתעמתת עם זה, ולמה זה נוח לה להגיד שיש 3 מיליון כשיש 1.5 מיליון? אתה אמרת נתון, אני לא הייתי מודעת, אבל אתה אמרת נתון, כאילו אנחנו אומרים את זה כאן בנחת, אבל זה נתון שחייבים להדגיש אותו ולעשות פה איזה מרקר גדול. האינטרס הפלסטיני הוא ברור. א', להפחיד את היהודים, וזה עובד לא רע או עבד עד שהמחקר שאני מייצג בא לאוויר העולם ב-2005, להפחיד את היהודים. דבר שני, זה מקור לכסף. זה מקור לעוד מים, זה מקור לעוד תמיכות בינלאומיות, כאשר אתה מציג נתון מנופח ביותר ודורש מסוכניות הסעד למיניהם שיתמכו באותם 1.5 מיליון שלא נמצאים פה. ומה האינטרס של מדינת ישראל? האינטרס של מדינת ישראל, של המינהל האזרחי, בראש ובראשונה, מתאם פעולות בשטחים, משרד הביטחון והממשלה, ראש הממשלה וכו', שקט תעשייתי. אין לי הסבר אחר, אני לא רוצה לומר שיש פה זדון, אבל יש כוונה לשמור לכאורה, לכאורה על שקט תעשייתי, כאשר אנשים שם לא מבינים. ככל שאתה מקנה יותר שקט, אתה מקרין יותר הססנות וחשש ופחד, וזה רק מעלה את הלחצים ואת הטרור מהצד הערבי. אני חייבת להגיד בלי קשר לנושא, שכל פעם שאנחנו רואים שמדינת ישראל מחפשת שקט תעשייתי, נוצר מזה רעש, נוצר מזה טרור, וזה פשוט, זה אחד הדברים הכי מסוכנים, זה הרצון הזה לשקט תעשייתי. אז אני רוצה להציע כיוון אחר. אני חושב שהסיבה האמיתית שמדינת ישראל, הממסד, מדינת ישראל הרשמית, תומכת בנתונים האלה, כי הנתונים האלה תואמים את האתוס הציוני החדש. אתוס דוד וגוליאת. אנחנו לא יכולים להיות חזקים במרחב, כאתוס. ולכן ביום שבו אנחנו מתחילים לפתח עוצמה, אנחנו מיד נסוגים. אנחנו מיד מחפשים את איך האתוס שלנו, כי אם תסתכל על ששת הימים, על יום כיפור, וגם על מלחמת, גם מלחמת לבנון, או 2 מלחמות לבנון, ברגע שהרגשנו שאנחנו מתחילים לנצח, ברגע שהכנסנו לבירות וזרקו עלינו אורז, נבהלנו ונסוגנו. ברגע שהגענו לתעלה, חצינו אותה, ובעצם הפכנו את יום כיפור מהפתעה לניצחון, נבהלנו וחזרנו אחורה. ששת הימים, זה פתאום היה קל מדי, אז עצרנו וחזרנו אחורה, כי האתוס הציוני של דוד מול גוליאת לא מאפשר לנו באמת, האתוס הציוני החדש אני אקרא לו, האתוס הציוני החילונים, תרצו לקרוא לו, לא מאפשר לנו להיות חזקים במרחב, ולכן אנחנו כל הזמן מחפשים איפה החולשה שלנו. ייתכן, אגב, ייתכן להיות גם, חזקים. ייתכן גם שהכוונה היא שהאשליה היא, אם אנחנו נראה גדלות רוח, וברגע של ניצחון דווקא נעניק מחוות, אנחנו לא מבינים שהמחוות האלה הם מקרינות חולשה, וחולשה רק מרטיבה את התאבון של הצד הטרוריסטי פורע החוק לעוד טרור ועוד לחצים, ולמדנו את זה אינספור פעמים, וחוזרים על אותה השגיאה. הדוגמה הכי יפה, או הכי יפה, הדוגמה הכי בולטת, זה הדרך שבה חוסני מובארק בזמנו התמודד עם הפרות הסדר ברפיח, מול איך שאנחנו מתמודדים. כשהתחילו הפרות סדר ברפיח המצרית, חוסני מובארק ביקש ממשלת ישראל להכניס צבא לסיני, מה שאסור לו, הוא ביקש כחריגה, אפשרות, הגיע עד רפיח ואמר להם, יש לכם יומיים לסיים מהאירוע הזה, אחרת אני מתחיל להרוג פה אנשים, והאירועים נרגעו. אנחנו עד היום עוד לא עשינו את זה. מי הרג יותר אנשים ברפיח? אנחנו אזרחים. מי הרג יותר אזרחים ברפיח? אנחנו המצרים. חד משמעי אנחנו. וזה רק תוצאה ישירה שבדיוק אותו דבר, חוסר היכולת להראות כוח במרחב, שהוא משהו שעד שלא נשנה אותו, לא נצליח להתמודד גם בלוד. כן. גם בלוד לא נצליח להתמודד עד אז. בואו נעבור רגע, יורם, היית עכשיו בארצות הברית, חזרת שוב, ויש לחץ, יש לחץ מכיוון האמריקאים להקפיא את ההתנחלויות. יש מי שמופתע מזה מאוד, בנט אומר שהוא מופתע מהלחץ האמריקאי. מה האמריקאים רוצים בעצם? הם רוצים שנלך לאוסלו ג' הם רוצים שנקים מדינה פלסטינית? מה ממשל ביידן באמת רוצה, או שהוא מעדיף, עזבו אותי, תנו לי שקט 4 שנים, נטפל בבעיות האמריקאיות במשבר האקלים, עזבו אותי, מכם רק אל תעשו רעש.
מצד הקבוצה של ביידן, שבראשה עומד מזכיר המדינה אנטוני בלינקן, שהוא המעצב באי הידיעה של המדיניות של ביידן בתחומי חוץ וביטחון, שם אין הפתעות. הכתובת הייתה על הקיר מערב הבחירות בנובמבר 2020. היה ברור שאם ביידן זוכה, בלינקן יהיה מזכיר המדינה, והמדיניות הייתה ברורה. אנטוני בלינקן הוא איש קוסמופוליטני, הוא איש דוגל בשיתוף פעולה והליכה עם האירופאים והאום, איתם הוא מזדהה מבחינת תפיסת עולמו. היה ברור שפה הולך להיות תפיסה שרואה את הנושא הפלסטיני כאילו, ואני מדגיש את המילה כאילו, הוא לב המזרח התיכון, בבת העין של הערבים ושורש הסכסוך הערבי-ישראלי, תוך התעלמות ברורה מהמציאות המזרח תיכונית, מהסכמי השלום שנחתמו תוך עקיפת הנושא הפלסטיני ולא תוך דיון בנושא הפלסטיני. בכל מה שקשור לצד הישראלי, שוב, כמו בנושא הדמוגרפיה, גם בנושא האמריקאי, יש כשל הבנתי. כאשר מדובר על כך שארצות הברית לוחצת, זה לא נכון. הרשות המבצעת לוחצת, אבל ארצות הברית היא לא מדינה מונרכית. היא גם לא כמו בישראל, כאשר המחוקק העליון הוא ראש הממשלה, והמחוקקים הכבדים הם שרי הממשלה. ארצות הברית ישנה הפרדה ברורה בין הרשות המבצעת לבין הרשות המחוקקת. הרשות המחוקקת לא הולכת באופן אוטומטי בתלם עם הרשות המבצעת, גם לא כאשר ישנה אותה מפלגה בשליטה בשתי הרשויות, ודוגמאות הן רבות מאוד. בנושא הישראלי, לעניות דעתי, הסיכוי להביא לשינוי העמדות של מזכיר המדינה, של מזכיר ההגנה, של היועץ לביטחון לאומי, של ראש ה-CIA, ולכן גם הנשיא, הסיכוי הוא בין אפס לבין קלוש ביותר. אבל כך היה המצב מ-48 ועד תום תקופת אובמה. עמדנו מול רשויות מבצעות שלחצו ולחצו ולחצו, והיחסים השתדרגו והשתדרגו והשתדרגו במקרים רבים מאוד בגלל הרשות המחוקקת, על הפה ועל חמתה של הרשות המבצעת. וגם היום, וגם היום, הגוף שהוא בפוטנציה עומד איתנו גם בנושא יהודה ושומרון, זו הרשות המחוקקת. ודבר חשוב לא פחות, עשו נכון אנשי השומרון שנסעו לוושינגטון ונפגשו עם חברי בית הנבחרים והסנאט. אבל אתה לא יכול להביא לשינוי עמדות אם אתה בא עם המטען הישראלי. זה חשוב לישראל, זה טוב לישראל, זה כואב לישראל, זה מאיים על ישראל. אתה חייב לבוא עם מוצר, עם מסר שהוא חשוב לאמריקאים. מדוע ישראל ביהודה ושומרון היא נכס ביטחוני לאמריקאים, מדוע ישראל ביהודה ושומרון היא קו הגנה שאין לו תחליף עבור בעלות ברית ערביות של האמריקאים, כמו בראש ובראשונה ירדן, מדוע מדינה פלסטינית ביהודה ושומרון היא גזר דין מוות למשטר ההשמי הפרו-אמריקאי בירדן, ומשם זה יגלוש גם כן לחצי הערב תוך הנחתת מכה כואבת ביותר לאינטרסים האמריקאים. מדוע ישראל ברמת הגולן היא חיונית לאמריקאים, מדוע קונסוליה פלסטינית, מדוע קונסוליה אמריקאית לשירות הפלסטינים בירושלים היא פגיעה בכוח ההרתעה האמריקאי מול גורמים פורעי חוק במזרח התיכון, וכהנה וכהנה. כן, אני חייבת לשאול אותך על באמת על הקונסוליה האמריקאית. אנחנו רואים איך פשוט ארצות הברית מתכננת לעשות משהו, למרות שממשלת ישראל ולמרות שמדינת ישראל נגד, פשוט כאילו איפה הידידות פה? איך יכול להיות דבר כזה שאין לנו כאן שום ריבונות? השאלה היא נגד. ראש הממשלה אמר שהוא נגד. רוב הממשלה אבל בעד. ראש ממשלת ישראל אומר שהוא נגד. אבל רוב הממשלה בעד. רוב הממשלה בעד. מה זה אומר? איפה הידידות פה של אמריקה? מה זאת אומרת? איפה הריבונות היהודית שלנו? הם לא ידידים של בנט. אנחנו שולטים במדינת ישראל. ידידים של בנט, אבל אני רוצה לחדד רגע את השאלה שלך. אני הייתי בארצות הברית בוושינגטון בתחילת ממשל טראמפ. היו לי שני ביקורים שם, פגשתי עשרות חברי קונגרס.
והם שאלו אותי, וזה בדיוק מתחבר למה שהדר שאלה עכשיו, מה אתם רוצים? זה היה תחילת ממשל טראמפ, עוד לא הכירו את טראמפ, לא ידעו לאן הוא הולך, זאת אומרת, הוא היה מן תופעה מוזרה כזאת בארצות הברית, שהם אמרו לי, אז חברי קונגרס אמרו לי, תשמע, כל נשיא שנבחר, אנחנו יודעים פחות או יותר לאן הוא רוצה ללכת. טראמפ, אין לנו מושג. וכולם שאלו אותי, מה אתם רוצים? ופה יש בעצם ממשלה שבנט, נכון, בנט לא רוצה קונסוליה אמריקאית, והוא לא רוצה מסע ומתן מדיני, או לפחות הוא אומר שהוא לא רוצה, שיצאו לו פרס לנובל לשלום, נראה מה הוא ירצה, אבל בינתיים הוא אומר שהוא לא רוצה. רוב הממשלה כן רוצה את זה. מה אנחנו משדרים להם? השדר הוא ברור מאוד. השדר חייב להתנהל לא לפי מה ראש הממשלה אומר, אלא מה ראש הממשלה עושה. האם הוא כן או לא בונה בגבעת המטוס? האם הוא כן או לא בונה באזור E1? האם הוא מפשיר עוד ועוד בנייה? כל הדברים האלה, התשובה לצערי היא לא. ישראל לא עושה, אגב, לא היום, ולא תחת ראש הממשלה הקודם. כאשר אתה לא בונה, אתה משדר מסר מאוד הגיוני. זה עדיין על שולחן מסע ומתן. ואם זה על שולחן מסע ומתן, אז כן, לוחצים להקפאה ולוחצים להקמת קונסוליה בירושלים, שאם ישראל תתנגד, היא לא תוקם. כאשר טראמפ הכריז על הכרה בירושלים כבירת ישראל, זה לא היה בגלל שזה טוב לישראל. זה היה חשוב לאמריקאים, כי בא הנשיא הראשון, שמעביר שדר לערבים, רבותיי, עליי לא לוחצים ועליי לא מאיימים. אני מכיר במציאות ולא מתעלם ממנה. זה לא היה רק טוב לישראל, זה היה בראש ובראשונה חשוב לאמריקאים. וכאשר הנשיא ביידן, אם הוא יקים פה קונסוליה, המסר יהיה בדיוק הפוך. חזרו הימים שאפשר ללחוץ על האמריקאים, וכמובן, ישראל מצטיירת כחדלת אונים. כן, יורם אטינגר, שגריר ישראל בוושינגטון בדימוס, תודה רבה שבאת אלינו. תודה. תודה רבה. ואתה יודע, אני אולי, בכל זאת, זה רעיון מאוד חשוב, גם בחלק הראשון בנושא הדמוגרפי, אמרת את הדברים בצורה מאוד ברורה, וגם בחלק האמריקאי. מעשים ולא דיבורים. תודה רבה. זה המסר. תודה רבה. הפסקה קצרה, כבר חוזרים. בוקר טוב, צופים יקרים. חזרנו אליכם ו... מצטרף אלינו יצחק וסרלאוף. וסרלאוף. וסרלאוף, מנכ"ל עוצמה יהודית. בוקר טוב. בוקר טוב, תודה. אתה יודע, אני חושב שאתה הפכת להיות אורן חולצה אפורה של איתמר בן גביר. כל פעם שאני רואה את איתמר בן גביר על המסך, אני רואה אותך לידו. טוב, לאיתמר יש מלווים, וגם צריך לשמור עליו. אתה צריך חולצה אפורה מטריקות, כדי להיות יצחק חולצה אפורה של איתמר בן גביר. נחשוב לקרוא חולצה אפורה. לא, אבל באמת, אתה מנכ"ל עוצמה יהודית ואתה מתלווה אליו, זה ברור. ותשמע, דיברנו לא מעט על ה... על האימות, על הדחיפות, על התקיפה של האימנודה. על התקיפה של האימנודה. את איתמר בן גביר, ואתה טוען ששמה, אתה היית שם, אתה ראית הכל. הנה, אנחנו רואים את זה על המסך דרך אגב, את כל הסיפור. הנה, רואים אותך גם בצד שם. ואתה, הנה, זאת הדחיפה המפורסמת. דחיפה ברוטלית, כן. דחיפה. דחיפה של תומך טרור. ואתה רוצה לספר לנו מה באמת היה שם. טוב, בסדר, אנחנו הגענו לשם, הודענו מראש שאנחנו מגיעים לשם, נפגשנו עם מנהל בית החולים, ישבנו אצלו חצי שעה, אחר כך מנהל בית החולים אמר, אני אתלווה אליך. רגע, אחרי זה אצלו חצי שעה באיזה עניין? בעניין האסיר הזה או באופן כללי על... בעניין האסיר, אנחנו באנו, ראינו שמגיעים, הרשימה המשותפת, יש לו אליו עלייה לרגל, רצינו להבין גם. שמענו שהוא שובט רב 90 יום, זה נשמע מאוד מעניין לראות מישהו שלא מת תוך 90 יום. כן, אוכל, אני לא יודע מה הוא אוכל, אבל גם אנחנו רצינו, חלק מהתפקיד של חברי הכנסת זה לבדוק ולבקר ולראות את התנאים, ורצינו לבדוק שהוא לא מקבל הנחות סלב. באנו לשם, חיכו לנו קצין הביטחון והבטחת בית החולים, התלווינו אליהם לשיחה עם מנהל בית החולים, ושם דיברנו עליו, הוא סיפר לנו גם, דיברנו איתו על סיפור של שני האחים שהצטלמו עם המחבלים, שאלנו אותו למה לא פיתרו אותם, והוא התחיל לספר לנו סיפורים. שהוא לא רצה באמת לספר לנו את הסיבה האמיתית למה לא פיתרו אותם, הוא אמר אני לא רוצה לספר לכם, הוא אמר את זה, הוא היה כנה, הוא אמר את זה. אחר כך דיברנו על המחבל שנמצא שם,
שהוא סיפר לנו שזה על כורחם של משרה שם, אני מבין את זה לגמרי, זה השב"ס הביא אותו לשם, שיקבל את הטיפול הרפואי, אבל אנחנו רצינו לבדוק את התנאים שהוא מקבל שם. בסופו של דבר מדובר באסיר ביטחוני, מדובר במחבל. והוא התלווינו אליו, לא ידענו שאיימן עודה נמצא שם, התלווינו אליו. וברגע שהגענו לשם, יחד עם קצין הביטחון של בית החולים, הכל היה אמור לעבור חלק, לא היינו אמורים להיכנס אליו לבילון, כי הוא לא רצה, בסדר, קיבלנו את זה, אבל להיכנס לחדר ולראות. וזה היה הסכמה יחד עם מנהל בית החולים לדבר הזה, ופתאום נמצא שם איימן עודה, ואומר, בן גביר לא נכנס לפה. ואני שואל, א', מי הוא בכלל? אנחנו לא סופרים, לא זכור לי שמישהו שאל אותו, ולא זכור לי שהוא חלק מצוות בית החולים, ולא זכור לי שהוא מאבטחת בית החולים, והוא ניסה לעורר פרובוקציות, וניסה למנוע מאיתנו להיכנס, וכפי שאנחנו רואים בסרטון, שהוא דוחף את חבר הכנסת איתמר בן גביר, ואני חושב שאם לא היה שם מצלמות, היה עשה שם יותר, ופשוט כל הערפת שלו יצא החוצה, וראינו בדיוק מה הוא, וזה לא הפעם הראשונה שלו. אתה זוכר במליאה שהוא התעמת עם נתניהו. הוא לא התעמת עם נתניהו, הוא בא לנתניהו בצורה מפחידה. הוא בא לנתניהו כאילו אדון הארץ, כאילו הוא השליט, כאילו הוא מנהל את המדינה. אז הוא בא, אתה מדבר על הסיטואציה שבה הוא בא עם הטלפון שלו לנתניהו והצמיד לו אותו לפנים. אתה יודע מה, אני לא הבנתי אז. מיקי זוהר, צריך להזכיר לטובה את מיקי זוהר, שנדמה לי, הוא זה שקם ונכנס ביניהם והדף את איימן עודה. לא הבנתי למה כמה אנשים, באמת, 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 לא קפצו עליו. והורידו אותו לרצפה באותו רגע. בן אדם בא, עזוב ערבי יהודי, לא משנה. בן אדם בא עם שפת גוף מאיימת אל ראש ממשלה. לא הבנתי למה לא מורידים אותו לרצפה באותו רגע, באמת. אתה רוצה שאני אסביר לך? לא, אני לא רוצה, אני יודע. תנסה להפוך את התמונה ותבין למה. לא, התשובה ברורה, התשובה ברורה. תראה, התמונות האלה מזעזעות, ומצחיק אותי מיקי, יושב ראש הכנסת. מיקי לוי. מיקי לוי. כן. אז הוא אומר, מאשים את ועדת האתיקה. טוב שהוא לא מאשים את הסדרנים בבית החולים. יש פה מציאות כזאת, ואני רוצה רגע למה. הגשתם את לא, איתמר בן גביר הגיש תלונה. כן, איתמר הגיש תלונה, איפה זה נמצא? ובלב הבירה הגשנו בירושלים תלונה. כן. אני לא יודע בדיוק מה יעשו עם זה, אבל באמת, כל בן אדם, אין לאף אחד חסינות לתקוף אנשים. זה חבר כנסת במסגרת תפקידו, שהוא עושה דברים, אז זה לא במסגרת תפקידו, אלא אם כן, זה כן במסגרת תפקידו של חבר כנסת מהרשימה המשותפת להרביץ. יכול להיות שהם חושבים שזה במסגרת תפקידם. אבל בכל מקרה, בוא נדבר רגע על המהות, שחבר כנסת מהרשימה המשותפת, שיוצא כשאנחנו אומרים את המנון, שרים את המנון המדינה, יוצאים בחוצה, והם מזלזלים ופוגעים פעם אחר פעם בדגלים ובסמלים, והם אומרים בעצמם, אנחנו פלסטינים, אנחנו, שלכו לסוריה, אין להם מה לעשות פה, אין להם מה לחפש פה, והם מיום ליום מרגישים שהם בעלי הבית פה, ואנחנו מגמגמים, וזו בדיוק התוצאה של ההסתה של יאיר לפיד, יום קודם לכן. ההסתה שלו שהוא מתחיל להגיד, יש כל מיני אנשים. זה בדיוק התוצאה של ההסתה הזאת. הוא מרשה לעצמו, הוא מרשה לעצמו להתקוף את חבר הכנסת בן גביר. ואגב, זה לא רק את חבר הכנסת בן גביר, בהמשך אנחנו עלולים לראות דברים יותר גרועים ויותר חמורים, אני אומר לכם. כי אם אנחנו לא נתקן, אם אנחנו לא נפעל בצורה נחושה כנגד אותם אויבים שנמצאים בכנסת, אנחנו עלולים למצוא את עצמנו במציאות טרגית הרבה יותר מזה, שאנחנו חושבים שגענו לתום ואנחנו מגלים שיש עוד תום. ואולי הם באמת אדוני הארץ. זאת אומרת, אם ניקח סתם את הניצחון הכי גדול של האופוזיציה מאז הקמת הממשלה, שניצחון, קוראים לזה ניצחון פירוס, ניצחון שגרם לזה שעכשיו מורים ערבים יכולים ללמד בתי ספר יהודים, זה ההישג הכי גדול של הקואליציה. אולי מי שהולך לישון עם כלבים של האופוזיציה, סליחה, אולי מי שהולך לישון עם כלבים שלא יתפלא שהוא קם בבוקר עם קרציות. זאת אומרת, מי שלא רוצה את המצב הזה לא יושב עם העבודה ומרץ בממשלה. תראה, אני יכול להסכים איתך שמתנהלים כאדוני הארץ, ונותנים את הלגיטימציה, והם יושבים בממשלה, חלקם באדוני הארץ. זה לא מהיום, אבל גם כשהם ישבו באופוזיציה, הם הרגישו כך ונתנו להם את ההרגשה הזאת, ונתנו להם ופינקו אותם וחשבו שהם ייתנו להם יותר עבודה ויותר תקציבים, אז המצב ישתנה, המצב רק יחמיר, זה הולך זה הולך לטרוריסטים, והם בעצמם מעודדים את הדברים האלה, זה משמן את המערכות שלהם, והם עובדים בצורה מתוחכמת ושיטתית ואסטרטגית, ויש מערכות שלמה שעומדות מאחוריהם, גם האיחוד האירופי. אני חייבת לשאול אותך באמת בהקשר הזה, איך יכול להיות שתומכי טרור ממש, אתה יודע, זה אפילו לא ביטוי, הם פשוט תומכים בטרור, תומכים למחבלים הביתה, ומעודדים אותם, הם תומכי טרור לא בתור איזו התבטאות, הם תומכים
בטרור. איך יכול להיות שהם נמצאים בכנסת ישראל ואנשים כמו בן ארי פשוט נפסלים כי הם כתבו איזה ציוץ או משהו לא מסתיק? תראה, שואת אותי, אנחנו נקלענו את הדימה הזאת במועד א', שראינו שפסלו את מיכאל בן ארי ובמועד ב' את ברוך מרזל ואת בנצי גופשטיין. אנשים צדיקים טובים, אני מכיר אותם באופן אישי, מעריכים חיילים בחברון. בנצי מתעסק בהתבוללות ומציל בנות ישראל. ולעומת זאת, תומכי הטרור האלה, ההבדל העצום והפערים ביניהם, ובכל זאת בג"ץ מכשיר אותם פעם אחר פעם, אין לי תשובה לדבר הזה, זה פשוט אבסורד, זה שערורייה, זה משהו שמדינת ישראל חולה בדבר הזה בצורה עמוקה מאוד, זה לא מתחיל שם, זה לא נגמר שם. אני אומר לך, ארז, אתמול הייתי באליזהב, אליזהב, כן. וישבתי שם עם פורום של חבר'ה מברוכין ומריבבה, ומראים לי תצות, תצלומי אוויר של השתלטות על אדמות מדינה, על קרקע שלנו, ולא דונם ולא שניים. אני מדבר איתכם על אלפי דונמים שנכבשים שנה אחרי שנה, הם מגיעים לשם. עכשיו, המנהל האזרחי, הוא לא יתחיל להתעסק איתם עכשיו, להם יביאו את כל החמולות מהכפר, וכולם רוצים שקט. וזה המחיר של השקט. שקט זה מחיר של אובדן המדינה. וזה לאט לאט, נכבשים, צד אחר צד כובשים אותנו, ואם אנחנו, תראה, אנחנו נסים לעשות, נסים לפעול, אתם רואים אותנו, הולכים לשער שכם, עושים את הרעש פה ואת הרעש שם, אז זה לא מספיק, משתדלים, אבל בסוף, בסוף, אנחנו צריכים להגיע להנהגת המדינה, ולהחזיר את ההגה לשלטון שלנו, וישראל צריכה עוצמה יהודית, ללא ספק בכך. יש לי עוד שאלה עליך, אני רואה את איתמר בן גביר פועל, הוא לא אחד שיושב לא בבית בשקט, כן. הוא לא נח, הוא נבחר ציבור מבחינתו בא לתת עבודה. אבל הוא, אם אני מסתכלת על האופוזיציה כולה, אז אני מרגישה שהוא בין הבודדים שבאים ועובדים. זאת אומרת, יש לי תחושה שהאופוזיציה מנומנמת, שחברי הכנסת לא מספיק באים לתת עבודה. איך יכול להיות דבר? אני אגיד לך משהו, בוא נהיה פיירים. רוב האופוזיציה, רובה ככולה, הייתה לפני שעתיים בקואליציה. הם רגילים להיות שרים, רגילים לעבוד במשרדי הממשלה. להיות אופוזיציה זה כנראה לא פשוט להם, והם צריכים להתרגל לסיטואציה. אבל זאת הסיטואציה, צריך להתעורר. אנחנו נכנסנו לכנסת, ואני חייב לומר גם, תשמעי, אני לא יודע מה, אני לא מחלק ציונים לאחרים, אבל אני יודע שאנחנו נותנים עבודה. בוא נגיד, אתמול חזרתי הביתה בשתיים בלילה, ופה אני כבר יצאתי לפה בשעה 7 בבוקר, ואני כבר בשעה 6 בבוקר מתכתב עם חברי הכנסת בן גביר. כולנו עובדים וכולנו נותנים, אם זה במערך פניות הציבור שלנו, אם זה במערך השטח שלנו, ואם זה בעבודה פרלמנטרית. אנחנו משתדלים מאוד מאוד לתת מענה, גם כשאנחנו אופוזיציה, אבל להיות כל, איך אתם קוראים לזה, כל העם, כל הציבור, אז גם אנחנו משתדלים להיות שם. תגיד, שאלה ככה לסיום, קצת פוליטיקה פנימית. אתה אוהב לשאול את זה. כן, תשמע, מעניין אותי מה הולך לקרות, אתה יודע, בתקווה שאולי יהיו בחירות בקרוב, וגם אם לא, יש הרבה זמן להתארגן. הולכים לפריימריז בציונות הדתית, אתם חלק, לא חלק, מתמודדים לרשות הציונות הדתית, לרשימה, מה קורה? מאז הפעם הקודמת ששאלת אותי את השאלה הזאת שהתראיינתי. זה היה מזמן. כן, זה לפני 3 חודשים, לא התקדם הרבה. 3 חודשים זה במדינה שלנו, זה הרבה, תשמע. מדינות יכולות להתפרק ולקום בזמן. אבל לא התקדם הרבה. מה שכן התקדם שאנחנו עובדים לעבות את הרשימות שלנו ולהגדיל את השמיכה שלנו, ובצלל, אני חושב שהוא עוד לא החליט על הלוז שלו, כך שמוקדם מדי שאנחנו, כן היו לנו שיחות, ואנחנו, אני אומר לך, איך אומרים, מלמעלה, שאנחנו כן בעד מהלך של אחדות, אחדות אמיתית, משותפת, שנותנים לציבור להחליט בצורה שקופה ומלאה, ובלי דילים ושטיקים וטריקים, ובלי איזה ועדה מסדרת מאחורי הקלעים, שזה הכל למריטיין. אנחנו רוצים את זה, ואני מאמין... יש רמז של ביקורת בדברים שלך? הייתה נימד ביקורת בדברים שלך? אני חושב שאם באמת רוצים מהלך של אחדות, אז היום, עוד שעה, אנחנו צריכים להיכנס לחדר אחד, שירימו טלפון, יגידו, אנחנו רוצים לצאת איתכם ביחד באמת, ובוא נעשה את זה, ניכנס לחדר אחד ולא נצא, עד שיציאה שלנו באוזניים, כמו שאומרים. ברחת לך הקטנה, היית מרבן כבר מוכן להתמודד בציונות הדתית ללא שריונים? ללא שריונים? איתמר בן גביר, האחרון שצריך לחשוש מ... האחרון שצריך לחשוש ממהלך של פריימריז, התמיכה באיתמר אדירה. שוב, אני לא... בלי לחלק ציונים לאחרים, ובלי להגיד מה הם ומה אנחנו, התמיכה בנו אדירה, אנחנו רואים את זה, אני מסתובב איתו בכל מקום, אי אפשר להשלים איתו משפט בלי שמישהו מבקש סלפי, ובלי שאנשים צועקים לו ברחוב. זה מדהים.
ואנחנו לא חוששים ממהלך של פריימריז. גם א', זה צודק, א', זה נכון, הציבור רוצה את זה, זה מהלך אחדות אמיתי ושמשקף את רצון הציבור. ומעבר לכך, אנחנו, אין לנו ממה לחשוש, אין לנו באמת. אמרו לי פה שהם סלפי, אמרו לי באוזניה שהם סלפי לא הולכים לקלפי, אבל בסדר, אבל לא, אבל אין ספק שיש לו תמיכה, ואין ספק שהוא גם לא מפחד אלא להפך, אני יודע שהוא רוצה להתמודד בפריימריז, אבל אני אגיד לך, יש משהו שיש לו יותר תמיכה. זה לא הייתה שאלה באמת. כן, כן, אבל יש לנו, יש פה משהו שיש יותר תמיכה מלאיתמר בן גביר. הם פרסם. וזה הפסקה. יוצאים להפסקה קצרה. כבר חוזרים. תודה רבה, יצחק וסרלוף, מנכ"ל עוצמה יהודית. תודה רבה שהיית איתנו. הפסקה קצרה, כבר חוזרים. בוקר טוב, צופים יקרים. חזרנו אליכם עם נושא שהוא כאילו כלכלי, אבל הוא מרתק. והאמת היא, שאלת מלכה, מאוד הפתיע אותי אתמול בערב, אחר הצהריים, נכון? בוקר אחר טוב. אחר הצהריים, איזה כן. שיחה בינינו, כן? כן, בוקר טוב, אלת מלכה, תשמע, הפתעת אותי בענק. אני רק סיפרתי על ההפתעה. כן, כן, כן. תראה, אנחנו מדברים כאילו על נושא חוק ההסדרים, כל הדברים האלה, זה כאילו נושא נורא יבש, שאנשים לא רוצים להיכנס אליו. אבל מה רוצה מאיתנו, ותנסה להגיד את זה במילים פשוטות, בלי, אתה יודע, בלי להיכנס לכל הרגולציה ולכל הסעיפים, מה רוצה מאיתנו חבר הכנסת הרפורמי, גלעד קריב? אגב, רפורמי זה תיאור, נכון? הוא באמת רפורמי, זה לא... כי אתה בא להגיד רפורמי, ואנשים אומרים, לא, היה את הקטע עם מתן כהנא, שהוא... הוא קהל שאמרו על רבנים הרפורמי, שזה לא היה בסדר, אגב, זה לא היה בסדר, אבל אתה רפורמי, זה לא כללה, הוא רפורמי. גלעד קריב הוא רב רפורמי, חד משמע. כן. לא יודע, רב, אבל רפורמי. כך או כך. כן. לעניין שלנו, בתוך ועדת החוקה דנים במה שנקרא הקמת רשות הרגולציה, רשות שאמורה לבוא ולהגיד לכל הרגולטורים במדינה, חבר'ה, יש דרך להטיל רגולציה, תראו שנייה כמה זה עולה לציבור, מה העלות של זה וכאלו. אומר יושב ראש ועדת החוקה, חברים, אני לא מוכן שרגולטור רק יבחן שיקולי תחרות ויוקר המחיה, הוא גם צריך לשקול שיקולי צמצום פערים, שוויון מגדרי ודברים כאלה. כלומר, עכשיו השר להגנת הסביבה, שיש לו תפקיד לעשות איזושהי רגולציה שתגן על הסביבה, הוא גם יצטרך לבחון כל רגולציה ורגולציה, איך היא מקדמת את השוויון המגדרי בישראל, לדוגמה. כמובן דברים מופרכים, אני אוהב להשתמש בדוגמה היפה הזאת, יש מפעל שוקולד טבעוני שאני מאוד אוהב אותו, שעובדים שם שני בני זוג, וחייבו אותם בשני תאי שירותים נפרדים. למה? כי ככה זה עניין של משרד הבריאות. עכשיו בשם השוויון המגדרי, יבוא משרד הבריאות ויגיד, שירותים לגברים, שירותים לנשים, שירותים לטרנסג'נדרים. ככה תתחיל לראות הרגולציה בישראל. זה כמובן מופרך לחלוטין. אם הדברים האלה הולכים להישאר כמו שהם, אני מקווה מאוד שהממשלה תמשוך את החוק הזה ויפצלו אותם מחוק ההסדרים, כי הנזק יעלה על התועלת במקרה. רגע, מה היכולת של גלעד קריב כיושב ראש ועדה באמת להשפיע ולהחליט ואפילו לתקוע את זה אם זה לא עובר לו טוב בגרון? כיושב ראש הוועדה יש לו המון המון כוח בדברים האלה. הוא מחליט מה יבוא להצבעה ואיך זה יבוא להצבעה. הוא יכול להפסיק את הדיונים מחר בבוקר. יותר לא דן בחוק ונגמר הסיפור של החוק הזה. הרבה דברים יכולים לקרות, אבל הכוח כרגע בעיקר בידיים שלו יותר מכל אחד אחר. כן, תגיד, הנושא של הפחתת הרגולציה בתוכנית סינגפור של בנט, זה היה מרכיב מאוד מאוד חשוב, נכון? זאת אומרת, הפחתת רגולציה מניעה את העולם העסקי, וזה נכון אגב, זה נכון. אבל, כדי להפחית רגולציה, מקימים עוד רשות לרגולציה, שתגיד לכל הרגולטורים לעשות עוד רגולציה, כאילו זה הרי הפוך. רגולטור על הרגולטורים, מה שנקרא, זה אינטואיטיבית לא נשמע טוב. רק נעשה סדר, מדובר בתוכנית שאם היא תצליח, אמורה לחסוך לך ולי, או להזניק את המשק ב-75 מיליארד שקלים בעשור. שזה דרמטי. אגב, זה לא איזה יציר כפיה של הממשלה הנוכחית, מדובר בתהליך שהתחיל בממשלה הקודם. אני מכירה גם משהו שיכול להזניק את המשק ב-53 מיליארדים, בפחות מעשור, אבל בסדר, בוא נמשיך. גם נכון. כך או כך, אני אומר, מדובר בסופו של דבר בתוכנית ממשלתית, צוות ממשלתי שעבד בכל השנים האחרונות תחת נתניהו, במשרדו של הממשלה, גיבש תוכנית, הביאו את זה עכשיו לחקיקה, ובחקיקה הזאת הופכים את היוצרות, במקום לבוא ולהגיד, מה הרעיון שם לבוא ולומר? לא כל רגולטור יכול עכשיו לבוא ולהחליט שהוא מתיר רגולציה כי בא לו. הוא צריך להבין איך זה פוגע בך ובי, ביוקר המחיה, בתחרות. בוא נאזן אותו רגע. זה הרעיון סביב זה. בא עכשיו גלעד קריב, ולא רק הוא אגב, זה כל ה... נקרא לזה...
העבודה, מרץ, חלק מכחול לבן ואחרים, באים ואומרים, חבר'ה, לא, מה פתאום? אנחנו רוצים להכביד הנטל הרגולטורי. ניתן להם עוד ועוד סיבות ועוד ועוד דברים שדרכם הם יכבידו את הנטל ויטילו עליך ועלי רגולציה שבסוף תפגע בעיקר בנו. תראו, אני רוצה, בהקשר לדברים שנדבר עליהם, אחר כך קצת אירועי לליפה ומכת הסייבר שהסתובבה פה בשבוע וחצי האחרונים, רגולציה בהגדרה היא לא דבר רע. ניהול זה תפקידה של הממשלה. איפה העניין? העניין הוא שאתה הופך את הרגולציה למכשיר לקדם אג'נדות שהן לא רלוונטיות. אני בהחלט חושב שיש עניין משמעותי לעשות פה הסדרה. רגולציה בעברית, אגב, זה ויסות. לעשות ויסות נכון של המהלכים הניהוליים של הממשלה, בהחלט יש טעם, בהחלט יש טעם שכבר יישב מישהו על המדוכה ויחליט מהם הכללים הרגולטוריים, מהם כללי הויסות של מדינת ישראל, בהחלט הגיע הזמן. אנחנו מספיק מבוגרים בשביל זה. מהצד השני, איך לכל הרוחות זה קשור לשוויון מגדרי. זה לא. זה העניין. העניין הוא שוועדות הכנסת הפכו לאמצעי, בהיעדר משילות של הממשלה, ועדות הכנסת הפכו לאמצעי לקידום אג'נדות פרטיות, אישיות של אנשים שמשתמשים בוועדה. ועדת החוקה של מדינת ישראל, אחד מהמוסדות הפרלמנטריים הכי חשובים במדינה הזאת, הפך לכלי לקידום אג'נדה פרטית של אדם שלא יבחל בשום אמצעי. ואנחנו רואים את זה, כולל חילול משמעותי בידיים של קודשי ישראל, חודש חודש, אדם שמקדם בצורה מכוערת אג'נדה, סלחו לי על המילה הקשה, פסיכית, שלא קשורה לשום דבר, ופוגע בכלכלה הישראלית רק מהיעדר החלטה, פוגע בנו, וצריך לומר את הדברים האלה חד וחלק, ואם אפשר, בלי לומר את שמו. זה לא רק בכלכלה, זה בסופו של דבר, זה חינוך מחדש. זה הנקודה שהכי מפריעה לי פה. המדינה לא אמורה לבוא ולהתערב לך ולי בתפיסה שלנו לגבי מגדר או דברים שכאלו. אלו דברים שאמורים להישאר בסופו של המרחב הפרטי, המשפחתי, האישי, הקהילתי של אנשים. לא אמורים להגיע למוסדות המדינה בשום דרך שהיא. בא עכשיו גלעד קריב ואומר, חברים, אני רוצה שהמדינה תכריח אתכם להתנהל עסקית או בדברים אחרים בצורה מסוימת בגלל שכולי מגדר. זה דבר שלא יעלה על הדעת. כן, אני רוצה לפחות משורן על מה שאמרת. רגולציה באופן כללי זה דבר, זה 80% רע, 20% טוב. רגולציה, תראה, המדינה לא יודעת לנהל. המדינה לא יודעת להחליט נכון עבור האזרחים. המדינה זה בעצם לא המדינה, זה פוליטיקאים. פוליטיקאים זה אנשים עם אג'נדה שלא תואמת את טובת המדינה לרוב, היא תואמת משהו מאוד מאוד ספציפי שלהם. פוליטיקאים זה אנשים שמושפעים על ידי לוביסטים, זה לא בהכרח דבר רע, לוביסטים, יש לוביסטים לפעמים עושים דברים טובים, אבל הם הרבה דברים מושכים לכיוון כל מיני תאגידים או אנשים חזקים במשק שרוצים באמצעות רגולציה להיטיב איתם על חשבון האזרחים. המדינה צריכה להתערב כמה שפחות בחיי האזרח במדינת ישראל. רק מה שחובה שתתערב. עכשיו, רוצים להקטין רגולציה? אלעד יכול עכשיו לתת לך פה מניפסט של שעתיים, איך מקטינים רגולציה בלי להוסיף פקיד אחד אפילו. אבל להקים רשות רגולציה, עכשיו שזה כולל משרדים ואנשים ומנהלים שהתחילו להגיד לרגולטורים מתחת לכל אחד מה כן לעשות ומה לא לעשות וועדות וכאלה, שום הפחתת רגולציה לא תהיה מזה, אלא רק עודף רגולציה. זה מה שיקרה. אתה יודע מה הכי משעשעתי זה? אומרים שגמל זה סוס שוועדה או פוליטיקאים הרכיבו. ככה זה יראה בסוף. הכי משעשעך שבוועדה הוקדש כמעט יום שלם של דיונים, שבה הביא יושב ראש הוועדה את כל הרגולטורים השונים, אמר להם, חבר'ה, כמה כסף אתם צריכים עוד כדי לעמוד ברגולציה החדשה? כלומר, הופכים את זה לאיזשהו כלי שרת בלהכביד את הנטל עליך ועליי, אם זה במיסים, אם זה בעוד סמכויות, בדיוק הפוך מהמטרה הראשונית של החוק הזה. כן. השאלה היא באמת, צריך לראות איך אנחנו במדינת ישראל, האם הנבחרים שלנו באו לעשות עבודה למען הציבור, ואז באמת אכפת לציבור, מה אכפת להם? אכפת להם שאנחנו עכשיו היום בתור, אנחנו כולנו פה, יושבים פה ארבעה עצמאים בעלי עסקים, ואנחנו כולנו רוצים שיעזרו לנו בטח אחרי הקורונה, אפשר להגיד אחרי הקורונה, בקורונה, עם כל המצב הזה אנחנו רוצים לראות שדואגים לציבור, ובעצם אנחנו רואים איך עושים את זה כדי למצוא עוד תפקידים ועוד ג'ובים ועוד ולהכניס דברים שלא קשורים, ואנחנו לא נדבר, אני מבחינתי לא אדבר כרגע, כן שוויון מגדרי או לא שוויון מגדרי, נדבר על זה שמדובר פה על רגולציה, משהו שאמור להיטיב עם תושבי מדינת ישראל, ובסופו של דבר הופך להיות פוליטיקה, תפקידים וכוח. וזה פשוט עצוב.
לצערנו זה המצב כרגע. אגב, בהקשר שתיארת להתערב כמה שפחות, גם אתמול והיום מאשרים בוועדת הכלכלה את רפורמת היבוא של מדינת ישראל, וגם שם אתה רואה את הלוביזם בשיא תפארתו. אתה רואה כל אחד בא, רפורמת היבוא בקצרה אומרת, מה שבריא ובטוח לאירופה, ייכנס גם לארץ בצורה פשוטה, יותר תחרות, נוריד מחירים. כל מי שרוצה כמובן מתפרנס מהיעדר התחרות הזאת, אם מייקר מחירים לך ולי, מנסה לחרוג מהרגולציה, וזה מה שאנחנו רואים. פתאום מחריגים לך ביצים ומוצרי ביצים, בשר, אופניים, קבלים כאלו, כל אחד וליטרת הבשר שלו. אנחנו רואים את הלוביזם חזק מאוד בתוך משרדי הממשלה, בתוך ועדות הכנסת, בכנסת עצמה. כואב מאוד בכיס שלך ושלי בסופו של דבר. ומצד שני צריך להיות הוגנים ולומר שזה תפקידה של הכנסת. לענות לקבוצות לחץ. לא, לא, לאפשר לאזרח באמצעים פוליטיים להתערב בקבלת החלטות. אלא מה העניין? העניין הוא, ופה גם אולי מילת ביקורת קטנה על האופוזיציה שלנו, גופים שמחרימים את הוועדות, לא מגיעים לוועדות, מתעלמים מהצבעות קריטיות, גורמים בדבר הזה לנזק מאוד מאוד גדול, כי הם נותנים כוח בידיהם של אותם לוביסטים בעלי אינטרסים להשפיע במקומות שאנחנו לא נמצאים בהם. חשוב לומר ולשים את האצבע על זה, שיש מקומות שבהם היעדר מעורבות של המדינה גורם נזק. התפקידה של המדינה הוא להתערב במקומות שהשוק כושל, אבל היא לא מצליחה לעשות את זה, כי היא מדינה, והיא רוצה להתערב כמה שיותר. תשמע, המדינה רוצה להתערב כמה שיותר, והמדינה נכשלת. אתה יודע, הדבר הכי קלאסי זה המסכות שדיברו על זה, רצו לקבוע מחיר, לפקח על המחירים. בהתחלה לא היו מסכות, כל מסכה עלתה המון, המון כסף, ורצו לפקח ולקבוע כמה? 5 שקלים או 3 שקלים למסכה? מה, אמרו לפקח? זה עלה 3 שקלים, רצו לפקח את זה על פחות. על פחות, וכמה זה עלה המסכה? היום אתה קונה 50 ב-10 שקל. 50 ב-10 שקל. 20 אגורות. 20 אגורות למסכה היום, רצו לקבוע כמה שקלים, נכון? כן, רצו לשקל 80, משהו כזה. הנה, מדינה. ומצד שני, ארז, בואו ניקח בדיוק את ההפוך של זה. המצב שבו המדינה מתערבת בצורה, ברגל גסה, סליחה, המדינה מתערבת ברגל גסה במחיר הסיגריות, הוא החלטה רגולטורית נכונה. אתה רוצה למגר עישון, אתה מעלה את המחיר בהחלטה של המדינה. זאת החלטה רגולטורית נכונה, ולכן אני אומר, שום דבר הוא לא קטגורי ועד הסוף, זה לא דטרמיניסטי. אם אכן האישון ירד בעקבות זה, אני בכלל לא בטוח שזה המצב, שרמת האישון ירדה בעקבות זאת. כאבא לשתי מהשנות, אני אומר לך, זה ירד משמעותי. בדרך כלל עברו מה שנקרא לנייר גלגול, כי זה היה מוחרג מהמס, בדרך כלל עברו לזה. אבל כן, אני אומר, ואגב, מה שקרה, בגלל זה הם כולם משתמשים בגלגול, כי זה יותר זול מסיגרות, בגלל המס. עיוותים מיותרים שיכול להיות, אגב, שאתה פה כוונה טהורה, אבל יש לך ספק שחברות ניירות הגלגול דחפו לכיוון הזה? בחיוך, יש לך ספק? בחיוך אני אגיד לך מה הבעיה שלנו. יש גם רגולטורים יהודים, אבל גם קהל הלקוחות שלהם יהודים. וכולם עסוקים בלתחמן כל הזמן. אני רוצה לשאול לך באמת, מה אתה חושב שיעזור לעצמאים ולתושבי מדינת ישראל כדי להפחית את הבירוקרטיה? ואם אתה חושב שבאמת כל הדבר הזה סביב הרגולציה באמת יפחית את הבירוקרטיה, זה יצליח לעזור לנו, שבסופו של דבר מדובר פה על סיבובים סחור-סחור בלי שום משמעות? תראי, יש שתי נקודות בעיניי קריטיות לכל הנושא של הטיפול ברגולציה בישראל. הראשונה, יש בעיה חמורה מאוד בישראל, חריגה בעולם המערבי, אין שום מנגנון בקרה על רגולציה ישנה. מיות בעולם המערבי, רגולציה צריכה לעבור עדכון אחת לכמה זמן. פה יש לך תקנות משנות ה-70, שחוץ מאיזה פקיד נידח באחד המשרדים, אף אחד לא יודע עליהם, אף אחד לא עושה בקרה, האם זה נצרך, האם זה מיושן, איך זה מתקדם. זה אחד, זו טיפול, מה שנקרא במלאי הרגולציה, רגולציה ישנה להדכן אותה, אם היא לא רלוונטית, למחוק אותה, בצורה הפשוטה, זה אחד. אז זו נקודה אחת. נקודה שנייה והיא משמעותית מאוד, זה כל הנושא, ואיכשהו תמיד אני חוזר חזרה לזה, של ההסתדרות, ואני אסביר למה. הרבה מאוד דברים רגולטוריים שרוצים להישנות, ההסתדרות מונעת. למה? כי זה מייתר כוח אדם פתאום, כי זה גורם לייעול עבודת הממשלה, צריכים פחות פקידים או צריכים להתייעל בעקבות הדבר הזה. הנה, אנחנו רואים שמנסים להתייעל, אז פשוט יש עוד פקידים ועוד ועוד ועוד. כמובן, לשם זה עולה, אבל זה הסיפור. בסופו של דבר, רגע שמונעים כל התייעלות, כל הליכה קדימה, כל משהו ש, אפילו דיגיטציה, כן, מה שעוברים לדיגיטציה, צריך פחות כוח אדם, זה ברור. למה שנעשה את זה? אני באמת מכיר ממקור ראשון, זה נראה לי כמו אגדה, אבל אני מכיר ממקור ראשון, אדם שעבד ברשות המיסים, נכנס לעבודה, ואחרי 3 חודשים אמרו לו, חבוב, תהי את הקצב. תהי את הקצב. יראה, תעבוד כמו כל כך מהר, יוריד את כוח האדם, זה בלתי אפשרי. תהי את הקצב. לא יותר, מכך וכך תיקים ליום.
ברגע שזו הסיטואציה, אנחנו לא יכולים באמת לאפשר הדברים האלה, ללכת קדימה, את ואני כעצמאים, לא נחווה פה שירות טוב יותר מהמדינה בשום שלב שהוא. מצד שני, אנחנו כן רוצים שיהיה פה משרות, ומדובר פה באמת במשרות של אנשים. אנחנו לא רוצים שעכשיו יהיה פה איזה פיתור המונים, אנחנו כן רוצים שיהיה שדרוג, אנחנו כן רוצים שיהיה התייעלות. מצד שני, אנחנו רוצים שיהיה... לא במחיר של אבטלה סמויה והמצאת משרות. כן. נכון. זה המצאת משרות, זה אבטלה סמויה, וזה נטל גם עלייך כמשלמת מיסים, גם עלייך כמקבלת שירות. זה לא תורם לכלום. המשק בכל מקרה מתייעל, יש משרות שאין מה לעשות נגמרות, יש פרויקטים שנגמרים, יש תעשיות שעוברות מפה כי לא כדאי פה להחזיק אותם, אבל תעשיות אחרות מצטרפות. תשמעי, דיברו על כל המתפרות בזמנו, ואני יודע, אני גדלתי לאבא בעלים של בית דפוס, ובעבר כל חוברת, היו צריכים 10 עובדים כדי לייצר חוברת, והיום את מקבלת קובץ, מכניסה אותו למכונה, הוא יוצא מהצד השני, את צריכה עובד אחד שנמצא ליד המחשב ועושה עוד מיליון דברים אחרים. איפה כל אותם 9 עובדים האלה? הלכו להייטק, הלכו למקומות אחרים. זאת אומרת, היינו צריכים לזכור לפני הקורונה, 3.4% אבטלה, שזה היה נקרא מוגדר כמשק בתעסוקה מלאה. אז צריך להגיד את זה, המשק בסופו של דבר, המשק מתייעל, המשק מכוון את עצמו הרבה יותר טוב מהפוליטיקאים. הרבה יותר טוב, משרות... גם העגלונים מחו נגד המכוניות שהם התחילו להיכנס לשוק. גם העגלונים מחו שזה ייקח להם את העבודה. אם היינו שרים עד היום עם סוס ועגלה, לא היינו מתקדמים קדימה. דיברת על האבטלה לפני הקורונה, ארז, אבל היה איזה אחד, חבר כנסת נפתלי בנט, שאמר שהיו פה מיליון מובטלים במהלך הקורונה. כן, הוא אמר את זה. זאת לא הייתה אמירה ליבטית. מה זאת לא הייתה אמירה ליבטית? לא, צריך להגיד, כן, שנפתלי בנט אמר, ואני אמר, אתה אומר את זה, כי אני חזרתי לזה הרבה פעמים, הוא אמר שהיו מיליון מובטלים, לא היו מיליון מובטלים, הוא פגע במודע, בכוונה תחילה, במשק, ניסה לדכא את הכלכלה, כדי להרוויח רווח פוליטי, הוא הרוויח רווח פוליטי, הכלכלה נפגע מזה, אבל בסדר. מקודם אמרת שנפתלי בנט אמר בהבטחת בחירות שלו על הרגולציה, וזה באמת דבר טוב, אז אני באמת רוצה להגיד שבהבטחות בחירות שלו הוא אמר המון דברים טובים. זה שבפועל במעשים דברים אחרים קורים ובדיוק ההפך זה משהו אחר, אבל בהבטחות שלו הוא אמר הרבה דברים טובים. כן, אבל אנחנו לא הולכים להבטחות בחירות למכולת. ומשפט אחרון על הרגולציה אולי זה ש... אתה יודע, אתה רוצה להפחית רגולציה, אורן? תבטל את מועצת הלול. תבטל את מועצת החלב. תבטל! אתה יודע מה זה מועצה ברוסית, נכון? נו. סובייט. סובייט, יש לנו משק סובייטי בכל מה שקשור לביצים, בכל מה שקשור לחלב ומוצריו. המשק סובייטי, מה זה סובייטי? הם אומרים לך כמה תאכל ביצים בשנה, כמה חלב תשתה בשנה, הם קובעים כמה לייצר, זאת אומרת כמה תאכל, הם קובעים כמה זה יעלה לך, רוצה לבטל, נפתלי בנט, אתה רוצה לבטל רגולציה? הנה, ככה, אתה מתחיל, אבל אתה לא עושה את זה, כי אתה לא באמת רוצה, שנייה, אורן, בן אדם מדבר, אתה לא באמת רוצה לבטל רגולציה, נפתלי בנט, אתה לא באמת רוצה לעשות את זה. אתה פשוט רוצה לשרוד בממשלה, כן אורן? היה לי מורה לכלכלה בתואר שלי שאמר, יש רק דרך אחת לבטל פיקוח, לבטל פיקוח. עכשיו, אני לא יודע אם זה שאמרת שמועצה ברוסית זה סובייט, וזה משפיע על... מי שר האוצר שלנו? אביגדור ליברמן, אורן ברט, תודה רבה לך שבאת אלינו. תצא מפה בשלום וביטחון. צריך לדאוג לך להבטחה, שלא הבטחה כבדה. כן, תשמע, מעניין. מה יהיה בסוף ככה לסיום עם הקטע המגדרי? הוא יצליח להעביר את זה או שלא תהיה רגולציה? מה אביר קארה אומר? אביר העצמאים במדינת ישראל, מה הוא אומר על זה שכל עסק עכשיו יצטרך אולי, לא יודע, להשוות נשים? לי יש אגב עודף נשים, זה אומר שאני צריך בעסק שלי, אני צריך עוד גברים? זה לא רק זה, זה גם כל הסיפור. לא, רגע, אם יש עודף נשים בעסק, אני צריך להעסיק עוד גברים עכשיו? או לפטר אישה ולהשיג גבר? אולי גם וגם, אני לא יודע. גם וגם. אני מקווה שהדר לא תיחס עליי, אבל בדיוק על מה שאתה אמרת, אני מקריא מוויקיפדיה מה זה שוויון מגדרי, בסדר? שוויון מגדרי מתאר שוויון בין גברים ונשים, הכולל שוויון הזדמנויות, גישה זהה למשאבים, שותפות כלכלית וכו, ואז הוא אומר משהו ממש מעניין, שוויון מגדרי הוא חלק מזכויות האישה. ואידך זיל גמור. אני חושבת
אז לא שוויון. אני רוצה להגיד שפה באולפן אין שוויון, ואני בודדה כאן בייצוג הנשי לאורך כל התוכנית. אני חושבת שזה משהו שצריך להעלות אותו, לדבר עליו עם הפוליטיקאים, שאולי יתחילו להגיד שבשידור של ארץ חייבות להיות יותר נשים. רגע, אני מסכים, לא ברגולציה. לא, לא, אני חושב קודם כל שאם אנחנו נספור את כמות המילים שכל אחד דיבר, יש פה שוויון מגדרי. אדם אומר, תודה רבה. אלעד מלכה. האינטרס שלנו. אתה, תשמע, אתה בכנסת המון. אני המון שמה. למה אתה כבר לא חבר כנסת? בעזרת השם, לעתיד לבוא, מי יודע? חשבתי שתגיד לי שאתה משפיע יותר בתור ישראל... אני חייב לציין אגב, לא, זה מה שאני צריך באמת להבין אותו. יש יכולת השפעה מדהימה הרבה פעמים מבחוץ, הרבה יותר מאשר מבפנים. אני קורא את זה בעיקר להרבה מאוד אנשים שיושבים בבית ואומרים איך אפשר להשפיע. חבר'ה, קחו חלק קדימה, כנסו, תשפיעו, יש לכם יכולת להשפיע בתוך הוואקום הזה, ואם קשה לכם, הוראת קבע קטנה על האינטרס שלנו, אנחנו נעשה את זה בשבילכם. אלעד מלכה, האינטרס שלנו, תודה רבה. סקופ, אתה מתמודד לכנסת הבא? אני כבר התמודדתי הפריימריז הקודמים, זה לא כזה סקופ. תודה רבה, אלעד מלכה, האינטרס שלנו. זה באמת האינטרס שלנו להזמין אותך, והאינטרס שלנו עכשיו לצאת להפסקה. הפסקה קצרה, כבר חוזרים. בוקר טוב, צופים יקרים, חזרנו אליכם. אם אתם זוכרים, ראינו, אתם זוכרים, אבל ראינו באיזשהו שלב בעיתוני השבת, ככה זה נקרא, עיתונים שמופצים בבתי הכנסת, אולי גם היה במקור ראשון, אני לא זוכר, מודעות תודה. מודעות תודה של בני עקיבא וכל מיני מוסדות של הציונות הדתית לנפתלי בנט ראש הממשלה שסוף סוף אחרי הרבה מאוד שנים הוא הכניס את התקציבים שלהם לתקציב המדינה והם לא צריכים כל פעם לבוא ולבקש תקציב כי זה נכנס לתקציב המדינה בסוף הסתבר שמודעת התמיכה שנפתלי בנט או מטעמו ביקשו מהארגונים האלה להוציא הייתה בכלל ללא תמורה, כי נפתלי בנט לא באמת הכניס את התקציבים שלהם לתקציב המדינה, והם צריכים כל שנה לחזור ולבקש מחדש. ככה זה, מבקשים הודעות תודה, אבל לא עושים את מה שצריך. ונמצא איתנו פה לחנן וולף, שהוא סמזכ"ל תנועת אריאל, שהיא תנועה אחות לבני עקיבא, נכון? קצת יותר דוסית מבני עקיבא, נכון? אם אני מתאר נכון, אבל תנועה כזה אחות של בני עקיבא. ו... אתה פה כי גם לך בעצם הובטח להכניס את התקציב שלכם, של התנועה, לתקציב המדינה, וזה לא קרה? אז ככה, שלום לצופים. זכינו להבטחה מאוד יפה משרת החינוך, שלקבל בעצם את התקנה שכל שנה אנחנו מבקשים שהיא תיכנס, יש 80 מיליון בתוך התקנה, ו-40 מיליון נזילים, שזה אומר... על כספים קואליציונים, שבעצם צריך אותם להכניס כל שנה לחזר על הפתחים ולהכניס אותם חזרה לתקנה. מה שאנחנו ביקשנו, קיבלנו הבטחה גם משרת החינוך וגם מכל רחבי הקשת של הקואליציה והאופוזיציה וכל האנשים שבעצם גדלו בתנועות הנוער בכנסת, שזה בעצם אומר 95% מחברי הכנסת, שבעצם התקציב הזה ייכנס לתקנה הרגילה, וגם יוסיפו עוד. אם נעשה שם השוואה, תקציב משרד החינוך, החינוך הפורמלי, זה 70 מיליארד שקל, ואצלנו זה רק 120 מיליון אחרי שאנחנו חוזרים על הפתחים, שזה בעצם 80 מיליון רגיל ועוד 40 מיליון, שאנחנו כל שנה מחפשים, דופקים ומנסים להכניס. ומה עם שאר מוסדות הציונות הדתית, בני עקיבא, כל אלה שגם הבטיחו להם, הם גם עדיין... זה כולנו ביחד. זה כולנו ביחד. תקציב זה שכלל תנועות הנוער, זה לא תנועת אריאל. למה רק אתכם שומעים והם... הם מצד אחד מפרסמים הודעות תמיכה בנפתלי בנט, לפני שיודעים ששיקרו להם, ואתם שומעים אתכם דווקא מוכרים. למה רק אתם מוכרים? למה הם לא מתקשרים ומבקשים לבוא לפה ולמחות? הם מפחדים? לא יודע אם להגידים מפחדים, אבל בסופו של דבר יש מחאה, מחאה כללית. שכל תנועות הנוער יש לנו שדולה שנמצאת בכנסת, שבעצם עשתה המון בשנה האחרונה. שדולה זה לא מחאה, שדולה נכון, זה שדולה. זה נקודה ראשונה. ונקודה שנייה שבעצם בתחילת הקורונה אמרנו, את מי שנפגע הכי הרבה זה בעצם כל הבני נוער, ובמקום להוסיף לנו כדי שנוכל להמשיך ולעשות פעילות, בעצם חדלו לנו את הפעילות, וניסו להוריד לנו בתקציב, ודפקנו ואמרנו, אתם לא יכולים להוריד לנו את התקציב, ואתם מבקשים לנו לעבוד פי שתיים, ואתם עושים את זה. ויצאנו כל תנועות הנוער למחאה. יצאנו שם היה קרוב ל-10,000 משתתפים. איפה? בגן הורדים מול הכנסת, ובעצם אמרנו, תפסיקו. תפסיקו לעשות, להתעלל במה שאתם לא צריכים להתעלל בו. אתם רוצים אותנו, אתם מבקשים לנו כל הזמן לעשות דברים. במקום זה, אתם באים וכאילו מורידים, קוצרים, מורידים לנו עוד ממה שאין לנו, הבשר הקטן הזה. תגיד, אלחנן, לקחתם
כוכבי מחאות, כמו שושקה, כמו סדי בן שטרית, כמו כל מיני כאלה, כי אחרת התקשורת לא תסקר אתכם, אתה יודע, אתם 10,000 איש שם, אתה יודע, 100-200 איש בבלפור עשו עליהם אייטמים במהדורות החדשות בפריים טיים, חצי שעה, כאילו, ואתם 10,000 איש בגן הוורדים, אולי התחבאתם בגן הוורדים, אני לא יודע. האמת שהיה קצת סיכור, אבל אתה צודק, אנחנו, בסופו של דבר תנועות הנוער זה גוף שהוא מאוד ישר, הדרך שלו ישרה. אנחנו פונים ללב כי אנחנו עושים את הלב. אנחנו בעצם... אין להם לב. רגע, אתם פונים למשהו שהוא... בלי ציניות, סליחה. רגע, לא, שנייה. למה רק 10,000? רגע, אורן, בלי ציניות, שנייה, בלי ציניות. אין להם לב, אל תפנו ללב, אין להם לב. אתם פונים למשהו שהוא לא קיים, ולכן אתם לא מקבלים תשובה, אורן. ובלי ציניות, באמת, הרי אחד הדברים ש... נגיד, הנוער הישראלי מאוד בולט בו, זה היכולת להפעיל אותו, סליחה. יכולת להפעיל אותו, והיכולת שלו להיות מאוד דעתן. למה רק 10,000 איש פלר עבדים? זה היה... אני חושב שזה יותר חשוב ממחאת המתמחים. מה, אורן, 10,000 איש זה מחאה משמעותית? לא, אנחנו עמדנו פחות, יותר מ-10,000 כשעידן נודל בא לארץ. תקשיב, אם 10,000 לא זה, אם 10,000 לא הזיזו כלום ושום דבר ואף תקשורת לא סיקרה אותם, אז זה לא, עזוב, אז זה לא. יכול להיות גם שלא פניתם ביחד טוב, כי גלי ישראל, ערוץ 20, לא יודע, ישראל היום, כן יש אמצעי תקשורת שהיום מסקרים את זה, יכול להיות גם שלא עשיתם עבודת יחד טובה. הנה, הוא כבר עכשיו לעשות. מאוד יכול להיות. אלחנן וולף, נשמח לקבל עדכונים, תודה רבה שבאת לפה, ו... תסחפו גם את הארגונים האחרים איתכם, במקום לפרסם הודעות תמיכה שגם עולות כסף שלא מקבלים, אולי שכולם ילכו ביחד ואולי לרעננה ואולי למקומות כאלה ולא לגן הוורדים, כי לגן הוורדים זה נראה כמו איזה שוב פיקניק של תנועת נוער ופחות כמו איזושהי הפגנה. תסתיר אותנו, מה השם עם החיים שלכם? אנחנו תנועת אריאל. לא, אבל מה השם, מה הברכה, כמו שבנקי ויש השם עם החיים? אז תורת חיים בעוז. כן. ואני אוסיף על זה שנייה משהו קטן, שאנחנו עסוקים בעצם עכשיו אנחנו נכנסים לחודשי הארגון. הנושא שבחרנו השנה זה בעצם לעסוק בעבודת המידות. בעצם לקחת את הילדים האלה, התיאורים, בני נוער שצריך לבוא איתם, ולקחת אותם בשביל אנשים יותר טובים. אז אם מה שנגעת מקודם, תתחילו עם עבודת המידות על הממשלה. תגיעו לישיבות הממשלה, תתחילו עם עבודת המידות שם ובוועדות הכנסת, ואחר כך תחזרו לנוער, כי זה חשוב, כי הוא גם יגדל ויום אחד יהיה פוליטיקאי. תודה רבה לחנן וולף, המזכ"ל תנועת אריאל, תודה רבה. ואנחנו עוברים לנושא אחר, ונמצא איתנו יושב ראש מיטב דש, צבי סטפאק, בוקר טוב. בוקר טוב. צריך להגיד יושב ראש מיטב דש, וגם יושב ראש קפיטליזם קשוב, נכון? נכון, זו הפעילות האחרת, ההתנדבותית שלי, מחוץ למיטב דש. כן. כן. תגיד, צבי, אתה יודע, מדברים על קפיטליזם, אז ישר מדברים על קפיטליזם זה אכזריות, קפיטליזם זה, אתה יודע, כל מי שיותר חזק לוקח, מרוויח, לא מתייחסים לחלשים. ככה אנשים רואים את המושג קפיטליזם, ואתם באים ואומרים בעצם משהו אחר. בוא תסביר לנו ככה במילים פשוטות. למה אתם מתכוונים? כן. מה אתם מנסים לעשות? תראה, קודם כל, המשטר הכלכלי-חברתי-קפיטליזם, אני חושב שזה המשטר הכלכלי היחיד שהוכיח את עצמו עד היום, גם בזה שהוא העלה את רמת החיים, כולל ביבשות שפיגרו, כמו אפריקה, כמו בסין אפילו, הקומוניסטית. הוא העלה את רמת החינוך, את רמת החיים. הוא עשה הרבה טוב. אבל ב-40 השנים האחרונות החל מפנה לרעה באופן כזה שהקפיטליזם התחיל להתנהל בצורה מאוד כוחנית, כמו שרמזת, דורסנית, חזירית מה שנקרא, יצר אי שוויון עצום בחברה כולה. בארצות הברית זה מאוד בולט, שם שכר המנכ"לים בחברות הגדולות הוא פי 400 משכר החציון של העובדים שלהם, שזה דבר בלתי, פשוט בלתי נתפס. וזה כמובן דבר שאם הוא יימשך, עלול להביא לכך שהקפיטליזם פשוט ייעלם מהעולם, ובמקומו יבואו משטרים כלכליים אחרים, שאני, ואני חושב שרבים אחרים, גם אלה שיש להם ביקורת חריפה מאוד על הקפיטליזם, לא מעוניינים בתחליפים גרועים הרבה יותר. כן. המטרה שלנו בקפיטליזם קשוב, שזה בעצם אומר קפיטליזם אנושי, היא לפעול
גם לצמצום פערי האי שוויון. אי שוויון יהיה תמיד, השאלה היא תמיד המינון שלו. כן, אבל כן, אני רוצה... מחת 2011 דיבר על צדק חלוקתי. כן, אני רוצה רגע לשאול אותך בנושא הזה, תראה, אי השוויון במדינת ישראל מתרחב, וגם, אני לא אגיד בגלל, אלא בזכות ההייטק, אנשים מרוויחים, גם שכירים מרוויחים המון כסף, משתתפים באקזיטים, בסך הכל אי השוויון מתרחב, אני חושב יותר בחלק החיובי שלו, ופחות בחלק השלילי. אתה יודע, אני מסתובב לפעמים בפריפריה, ו... אני שומע אנשים שאומרים, טוב לנו, הרבה יותר טוב לנו היום ממה שהיה לפני 10 שנים. זאת אומרת, הקפיטליזם הרים גם את השכבות החלשות למעלה, נכון? הוא הגדיל פערים כי השכבות העליונות עלו יותר, אבל זה לא כל כך רע. זאת אומרת, יש עוני, צריך לטפל בו, יש דברים שצריך לתקן, אבל אולי הלאום על הקפיטליזם באופן כללי הוא לא כל כך מוצדק, כי גם השכבות החלשות צמחו בכלכלה הזאת של העשור האחרון לפחות. כן, נכון, אני אמרתי, הקפיטליזם העלה מאוד את רמת החיים, כולל אלה ששייכים לעשירונים הנמוכים, בהחלט. יש בו לא מעט חיוב, ואני מאוד בעד הקפיטליזם, אני גם קורא לארגון בשם קפיטליזם קשור, שזה בעצם קפיטליזם אנושי. אבל אנחנו יודעים שאחרים מדברים על החברה הישראלית, החברה הישראלית, היא חברה שיש בה הרבה מאוד בעיות של חוסר סולידריות. זה חוסר סולידריות בין חילונים לדתיים, בין דתיים, הציונות הדתית לבין חרדים, בין עשירים לבין עניים, למרות הפילנטרופיה וכל הדברים האחרים שאנשים טובים עושים. אז הקפיטליזם, כמו שהוא מתנהל היום בעולם העסקי, אנחנו מנסים לשנות את אופן ההתנהלות של המגזר העסקי. תראה, חברות רבות בג'ונגל העסקי עובדות על הלקוחות שלהם. זה יכולות להיות חברות ביטוח, זה יכולות להיות חברות כמו פייסבוק, זה יכולות להיות חברות כמו בוינג, שהקריבה את הבטיחות של הנושאים של הלקוחות כדי לצאת מהר עם מטוסים, בנק אמריקאי ווילס פארגו, פולקסווגן, שזייפה נתונים של זיהום של המכוניות, של משככי הכאבים, כל נושא משככי הכאבים, ששיאבדו אנשים להתמכרות שלהם וכו'. אנחנו מנסים לתקן את זה באופן שחברות עסקיות יבינו שכדאי להם, לא רק מבחינה ערכית, אלא גם כדאי להם להתנהל בצורה קשובה, בצורה אנושית. זה ישתלם להם גם ברמת העובדים שלהם וגם ברמת הלקוחות שלהם, כי יש קשר. עובדים מרוצים, מקרינים על לקוחות מרוצים וכדומה. כן, תראה, אתה... כן. הזכרת צבי... אני לא שולל את הקפיטליזם, להפך. כן, אני הזכרת... אני רק מנסה לשנות אותו. כן, הזכרת את פולקסווגן, הזכרת חברות אחרות. גם בישראל, אני לא רוצה לדבר על הרבה חברות, אבל יש לנו את בזן, שאם דיברת על משקרים בנתונים, אז בזן עם כל נתוני זיהום האוויר, ויש לנו את, תראה, דלק נדלן במקרה של שוק ההון, וכל מיני דברים כאלה ואחרים. איך ישראל יחסית לעולם בהקשר של... ההוגנות של התאגידים הגדולים, אנחנו יותר טובים, פחות טובים, או פחות או יותר דומים לעולם כן. בהקשר הזה? המושג שעכשיו השתמשת בהוגנות, זו מילת מפתח, שקשורה למילת מפתח אחרת, והיא אמון. אמון בעיניי זה המילה אולי הכי חשובה באוצר המילים. כי בלי אמון אין חיים עסקיים נורמליים, אין חיים אישיים משפחתיים נורמליים, בין גבר לאשתו ולהפך וכו'. החיים שלנו חייבים להתבסס על אמון. כשאין אמון, אנחנו משלמים מחיר עצום, בין בחיים הפרטיים, בין בחיים העסקיים, בין בחיים הפוליטיים. עכשיו, ישראל נמצאת במקום, נקרא לזה טוב באמצע, אני לא יודע אם להגיד טוב, בין ארצות הברית, שהיא בקצה השלילי של העניין, לבין האירופה, ובעיקר מדינות סקנדינביה, שנמצאות בצד היותר חיובי, של העניין, ישראל נמצאת אי שם באמצע, אבל אנחנו רואים, אתה בעצמך הזכרת, ואני יכול להזכיר עוד חברות
שקראו להם דברים גרועים מאוד בעקבות התנהלות לא נכונה, לא רק ברמה עסקית, אלא נניח טבע, שהייתה פעם מניית העם, כן, כל אחד החזיק אותה, ונהפכה בלשון הציניקנים למניית אדם, כן, וירדה בערכה ב-85%. מדוע? משום שההתנהלות העסקית שלה הייתה בעייתית מאוד, ומהלכים עסקיים שהתנהלו בחוסר שיקול דעת ובחוסר התחשבות בכל מחזיקי העניין גרמו לזה, ומי כן. בסוף משלם את המחיר במקרה של טבע? גם בעלי המניות, גם הלקוחות, גם העובדים, כמובן שרבים הם פוטרו, ועכשיו יש לנו עוד פיטורים בטבע לדוגמה, שאולי הם הכרחים, אבל בזמנו היו פיטורי עצומים, פיטורי ענק, וכולי וכולי. המחיר שאנחנו משלמים על התנהלות לא נכונה הוא גבוה מאוד. תיקח את פייסבוק. פייסבוק, מה הרכוש של פייסבוק? זה המוניטין שלה. כן. עכשיו, ברגע שהמוניטין נפגע, הלכה החברה. כן. או נפגעה באופן מאוד קשה. זה לא, כן. זה לא כמו פעם לפני 100 שנה שהרכוש של חברות היה מבנים, ציוד. היום הנכס העיקרי של חברה זה המוניטין שלה. ואם היא לא תלמד להתנהל נכון, היא בסוף תשלם מחיר. כן, בטח בעידן, כן, בטח בעידן הרשתות החברתיות ומה שכולם רואים, נכון, המידע נכון. עובר מאוד מהר מאחד לשני, ואנחנו יודעים היום שבאמת עסקים, יש מאות מחקרים בעולם שעסקים שמתנהלים בהוגנות גם מרוויחים יותר לאורך זמן, גם שורדים יותר לאורך זמן, וגם מי שמשקיע בחברות כאלה גם הוא מרוויח לאורך זמן. לסיום, כן, לסיום, אתם גם מוצאים איזה ספר חדש בנושא הזה? כן, אנחנו לקחנו את הספר הבסיסי במרכאות התנך של הקפיטליזם הקשוב ותרגמנו אותו לעברית. הוספנו לו גם פרק ישראלי על חברות שאנחנו חושבים שהן קשובות או מתאמצות להיות קשובות. כמובן שאין 100%, אין 100%. אבל עצם ההשתדלות להשתפר, שחברות יקחו על עצמם ייעוד, יקבעו לעצמם ייעוד, למה אני קיימת בעולם? כמו שכל אדם צריך להחליט מה המשמעות של החיים שלו, מה השליחות שלו, אם אפשר לומר, בעולם. כך חברה כן. עסקית צריכה לעשות את זה. אני אסיים, כן. הספר הזה נקרא קפיטליזם קשוב, והכותרת המשנית היא הרוח האנושית של עסקים, וזה הביטוי, הרוח האנושית, הוא מאוד מבטא את כן. מה שאנחנו מנסים לעשות. אני אסיים, צבי, בעצם אני נטל את הרעיון הזה לקריאה לציבור. אנחנו יודעים שזה קורה בעולם, זה קורה לאנשים, בין אם במודע או בתת מודע, אנשים עושים העדפות ערכיות, בין אם זה בקניות שלהם בסופר, בין אם זה לפעמים בהשקעות שלהם. יש אנשים שלא משקיעים בחברות מזהמות, יש אנשים שלא משקיעים בחברות שחושבים שהן מתנהלות בחוסר הוגנות. אז כן, נקרא לאנשים, גם מי שמשקיע, בין אם זה דרך היועץ בבנק או בכל דרך אחרת, תשקיעו בחברות שמתנהלות בהוגנות, זה יעשה בסופו של דבר טוב לכם לכיס, בטח שזה עושה טוב לעולם. וגם אתם הולכים לסופר וקונים מוצרים, ואתם יודעים שחברה אחת יותר הוגנת ואחת פחות, תעדיפו את המוצרים שלה, זה יוסיף ערך לכסף שלכם. צבי סטפאק, יושב ראש מיטב דש, ויושב ראש קפיטליזם קשוב, שגם אתם עושים עבודה טובה בתחום. צריך להגיד, העולם הולך לכיוון. יש אולי חילוקי דעות לגבי המהירות שבה הוא הולך לכיוון, אבל הוא הולך בכיוון נכון. תודה רבה, צבי סטפאק. תודה רבה. תודה לך. תודה רבה. אני חושבת... רגע, אני רוצה לשאול אותך אם העסק שלך מתנהל בהוגנות, גברת הדר מילר. אני חושבת שאפשר להגיד שכן, והלקוחות שלנו יודעים, לא סתם הם באים אלינו וחוזרים אלינו ואוהבים את המקום, גם בגלל האיכות והמקצועות וגם בגלל ההוגנות. מה שרציתי להגיד זה שאני חושבת שצריך לדאוג שבמדינת ישראל לא יהיה אנשים רעבים, שלא יהיה אנשים שיש להם מחסור בתרופות ודברים כאלה, אבל חייבים להפסיק לתת, לשים מקלות בגלגלים לעסקים, וחייבים לתת לעסקים לתפקד. רגע, רגע, את מדברת על שני, אני רוצה לשאול אותך שאלה, את מדברת על שני דברים נפרדים. כשאת אומרת שאסור שיהיו אנשים עניים במדינת ישראל, אני מסכים איתך לחלוטין, אבל, תראי, שוב, מצוות צדקה היא על הפרט, היא לא על המדינה, מצד אחד.
הפרט הוא זה שצריך לתת צדקה. הפרט הוא זה שצריך לדאוג לעניים, לא המדינה. מצד שני, יש גם את המושגים של קופת העיר. זאת אומרת, יש גם חובה של המדינה לדאוג שאף אחד לא ייפול בין הכיסאות. אבל תמיד היו עניים, תמיד יהיו עניים. אחרת לא הייתה מצוות צדקה. תמיד יהיו אנשים שצריך לעזור להם, וזה תפקיד, שוב, תפקיד של המדינה לדאוג שלא ייפלו בין הכיסאות, תפקיד של אנשים לדאוג לחברים שלהם, בקהילה שלהם, וגם מעבר. זה שילוב. קודם כל, אני חושבת שזה שהיום אין אנשים שמתים מרעב ברחובות, כמו שקורה למשל בארצות הברית, במדינת ישראל, זה דבר מצוין. זה תפקיד של מדינה לדאוג לזה. אנחנו דיברנו על מדינה יהודית, אז חלק מזה זה להיות מדינה יהודית ולדאוג שלא יהיו פה אנשים רעבים. עכשיו, רעבים, ממש רעבים ללחם. אתה יודע כמה מצוות צדקה וכמה מעשרות שלי זה משהו שהוא בדמי, זה משהו שקיבלתי עם החלב בתור ילדה קטנה. אני זוכרת שהייתי מקבלת 10 שקלים, הייתי נותנת שקל. זה חשוב גם שהציבור יעשה את זה, אבל צריך לדעת שברגע שמדינת ישראל הופכת להיות מדינת רווחה, פשוט פוגעים בעסקים, ואנחנו רואים כמה מקלות נותנים, ובסופו של דבר זה פוגע באנשים הרעבים, כי אם העסקים יצמחו ויפרחו, יוכלו להעסיק יותר אנשים, זה יהיה לטובת כולנו. מדינה היא סוג של הסכם. הסכם בין כלל האזרחים, שהם מוכנים להתאגד ביחד, ואפילו לשלם על זה, בשביל לקבל שירותים שהם שירותי הגנה ציבורית עליהם. אחד ההגנות האלה היא גם הגנה כלכלית. אלא מה, כמו תמיד בסוף, השאלה זה מינונים. גם לצד הקפיטליסטי צריכים להיות מינונים, ובוודאי לחובות המדינה צריכים להיות איזונים. איזונים וברקסים שאומרים איפה אני מתערב ואיפה אני לא מתערב. גם בכלכלה המודרנית ברור לכולם שבמקומות שבהם המשק כושל ולא מצליח להרים את עצמו לבד, או משהו בתהליכי המשק לא נכונים, נכון שיתערב וסעת כלשהו, בדרך כלל מדינה, ויקח אחריות כדי לפתור את נקודת הקשל הזאת. כן. הנקודה היא שאצלנו, כמו תמיד, הכל נעשה בהפרזה, הכל נעשה מתוך כוחניות, ופה אני אומר, צריך לשים אצבע, לא רק על המדינה, זה לא רק המדינה. גם גופים כלכליים, בעלי אינטרסים, מייצרים משפחים לא נכונים, הסתות של פעילות השוק באופן לא נכון, כן. מה שגורם לזה שבסוף השאלה היא כבר לא הוגנות או לא הוגנות. אלא יש מקומות שבהם אדם, ואת מכירה את זה, אנחנו, מי כמונו כעצמאים מכיר את זה, שאתה מתוך כספך מפרנס את עצמך הכי פחות. וכשהדבר הזה לא מסתדר, מפה הדרך לחוסר. אתה מפרנס את עצמך הכי פחות בגלל הרגולציה. נכון, אני אומר. ועודף כוחניות ועודף התערבות. קודם כל צריך כמה שפחות מדינה, כמה שיותר עם, כמה שיותר ארץ, כמה שפחות מדינה במובן של פוליטיקאים ורגולציה, יהיה לכולנו הרבה יותר טוב, ואם זה יש דברים שיכולים לטפל בהם. וכשאנחנו מדברים על כסף, אנחנו לא יכולים שלא לדבר על הפסקה קצרה, ואנחנו כבר חוזרים עם עוד כמה נושאים מעניינים. בוקר טוב, צופים יקרים שלנו, חזרנו אליכם. אורן, תשמע, דיברנו פה מקודם, גם אנחנו דיברנו קצת במסדרון לפני התוכנית, ודיברנו קודם עם יורם אטינגר. הוא הזכיר קצת את הסיפור של יוסי דגן בארצות הברית. אתה לא גר במועצה אזורית שומרון, אבל ליד, על גבול. חבר מועצה אזורית שומרון. אתה חבר מועצה אזורית? גרתי ביקיר, הייתי חבר מועצה אזורית. היית חבר מועצה אזורית שומרון. תשמע, בעיניי, אתה יודע, שוב, מתוך שני הביקורים שלי בקונגרס, נפגשתי גם עם דמוקרטים, גם עם רפובליקנים, לנסוע לוושינגטון זה נחמד, זה כיף. יש שם מלונות, אני חייב להגיד, אחלה מלונות, אוכל לא רע, אפילו כשר אפשר למצוא שם. אמריקה, אתה יודע, אפשר, יש מקומות לטייל. וגם נפגשים, עכשיו אתה נפגש עם חברי קונגרס רפובליקנים, שממילא, אתה יודע, תאיר אותם באמצע לילה, תגיד להם על ישראל, הם יגידו לך את אותם דברים שהם אומרים אחרי פגישה של יוסי דגן או שלי או של כל אחד אחר איתם. ראש מועצה צריך לעשות את זה, או שראש מועצה צריך לעסוק, סליחה, בפינוי הזבל וארנונה וטיפוח היישוב וגינות במועצה שלו? מה? זה עבודה של הממשלה, לא? בוא נחבר את זה קצת לדיון הקודם שלנו בנושא הסדרה ורגולציה. הגיע הזמן שמישהו יסביר לראשי הערים בישראל, ראשי המועצות בישראל, ובוודאי ראשי המועצות ביהודה ושומרון, הגוף שמתכנה, מועצת ישע, מה תפקידו של ראש מועצה, בסדר? על זה אני אומר, אפשר לתת ליוסי דגן הרבה מאוד מחמאות על פעילותו כראש מועצה, הוא קצת מתבלבל בין מעמדו כראש מועצה לתפקידו כפוליטיקאי, אין לו תפקיד כפוליטיקאי.
אם יוסי דגן רוצה לעסוק בפוליטיקה במגרש הגדול, יש לזה דרך, זה לא דרך מסכורת במועצה האזורית שומרון. ואני רוצה להגיד לך שלדעתי גם פוליטית, לדעתי פוליטית, אני לא חושב שהוא משנה משהו, כי שוב, הוא הולך למקומות הבטוחים. הוא משנה? ראיתי, לא, לא, ראיתי, רגע, ראיתי את ההצהרות של אותם חברי קונגרס, שם שם מוצרים את זה בכל מקרה. הם שם. אז אמר לנו יורם מטינגר, וחשוב אולי ללחוץ רגע על הנקודה הזאת, את האמריקאים באמת לא מעניינת לא זכות האבות שלנו ולא האיום השוטף על, ולא האיום השוטף על בן גוריון. זה לא מה שמעניין אותם, הכלים הרגילים, שמעתי את יוסי דגן עשרות פעמים מדבר. הכלים האלה לא מעניינים אותם. היכולת לייצר לאמריקאים תובנה מה טוב לאמריקאים, זה משהו שראש מועצה לא יכול לעשות, רק בעצם היא אותו ראש מועצה, והוא בא עם אינטרס מאוד מאוד צר, של לא יודע כמה עשרות אלפי תושבים ביהודה ושומרון. זה לא התפקיד שלו, זה לא המעמד שלו, תתכבד מועצת יש"ע, ותחזור למקומות שבהם היא אמורה לעסוק, אחד הם כראשי מועצה. קראת על זה פינוי השפעה, אני לא אוהב לקרוא לזה ככה, למרות שזה אחד התפקידים העיקריים, הסדרת חייהם היומיומיים של תושבי יהודה ושומרון, יש הרבה מה לעשות בתחום הזה, מצד אחד, ומצד שני, מועצת יש"ע, כמועצת יש"ע, הייתה פעם הגוף שאיגד את סך כל התושבים ביהודה ושומרון, וגרם להם לדבר, גם שם יש מספיק עבודה. המגרש הפוליטי, המגרש הפוליטי הגדול, יוסי דגן רוצה לשחק בו, יתכבד ויעשה את עצמו כמועמד לכנסת. ובינתיים, במגרש הפוליטי הגדול, שאמרו, וזה גם מתקשר ליורם מטינגר, לכל הדיון של הדמוגרפיה, אמרו שלא התעסקו בנושאים שבמחלוקת, אבל הנה בני גנץ, שר הביטחון שלנו, שר החוסר ביטחון שלנו, אפשר להגיד במקרה הזה, הולך להזרח, לתת מעמד חוקי, לא להזרח, סליחה, לא להזרח, לתת מעמד חוקי ל-4,000 ערבים מיהודה ושומרון שאין להם היום מעמד חוקי שם, לתת להם מעמד חוקי. הממשלה הזאת פועלת כל הזמן בהקשר של זכות השיבה, בין אם זה היה איחוד משפחות, עכשיו עוד 4,000 מי שהולכים לתת להם מעמד חוקי, אנשים שלא היה להם מעמד, זאת אומרת שלא היו אמורים להיות שם. לאט לאט, יאללה, לא סיפוח, לא סיפוח, במקום סיפוח זוחל, הולכים לזכות שיבה זוחלת. כן, אני חושבת שכבר אין יותר מה להגיד על הממשלה הזאת, ובעיקר על ימינה, שאם אנחנו יודעים שאיילת שקד היא זאתי שבכלל תמכה כל כך, והייתה חלק מהבסיס של חוק יסוד ההגירה, ובסוף החוק הזה נופל, ובסוף מה שאנחנו רואים באמת, ש4,000 מתאזרחים וחס וחלילה, אבל ייתכן מאוד שמשם יצאו מחבלים רבים ופיגועים, אני מקווה שלא. אגב, 4,000 אנשים, זה אומר 4,000 קלוריות בסולם כאבי הבטן של הילד שקד. חייבים לדבר על הנושא של כאבי הבטן של הילד שקד, כי מצד אחד זה נשמע נורא יפה ונורא מתלטף לימין, אני לא מוכנה לחוק שר, אני לא, כל ה... אין מילה אחרת מאשר העמדת פנים. ומהצד השני יש לזה כותרת שאני כבר אמרתי אותה פה ואני אגיד אותה שוב. מי שלא רוצה חוק שר, מי שלא רוצה הסדרה של 4,000 ערבים בתוך מדינת ישראל, לא יושב בממשלה עם העבודה ומרץ. נקודה. יש לילד שקד פתרון מחר בבוקר. דרך אגב, זה תלוי אפילו רק בה. כדי לפתור את בעיית חוק שר, ולפתור את בעיית ההגירה, בעיות ההגירה, ולפתור את בעיית ההתיישבות, את בעיית גניבת השטחים ביהודה ושומרון. כל מה שהיא צריכה לעשות זה להחליט שהיא לא חלק מהממשלה, ובאותו רגע הסאגה המגוחכת הזאת נגמרת. אז להגיד, כואב לי הבטן, אבל אני ממשיך לאכול את הצ'ונט? מי שאלת את הצ'ונט? תוכלי אותו. כן. אגב, בוא נעבור מצ'ונט לסייבר. בוא נעבור מצ'ונט לסייבר. אנחנו אי אפשר לארח אותך פה בלי להתעדכן מה קורה. תשמע, הייתי בהלל יפה מוצאי שבת שעבר. טוען, דוחים טיפולים. ביקרתי שם חולה, פשוט דחו טיפול שלו, דחו בדיקות שלו, אין מחשבים, הכל ידני. זאת אומרת, אי אפשר להגיד שאין פגיעה, יש פגיעה משמעותית בחולים שם. אז מצ'ונט לצ'ונט, באותו צ'ונט, או כמו ש... וואחד בלגן. וואחד בלגן לא רק בגלל, סליחה, שבית חולים הלל יפה, הפעילות השוטפת שלו נפגעת. בית החולים מקפיד כל הזמן, בית החולים, גם מערך הסייבר של משרד הבריאות, מאוד מאוד מקפיד כל הזמן, אמר, לא, אין פגיעה בטיפולים השוטפים, ומצד שני נראה אתכם מעבירים טיפול רנטגן כי מערכת המחשבים לא עובדת, יש פגיעה קשה ב-day to day של בית החולים הלל יפה, ייקח זמן לתקן את זה, גם מערך הסייבר הלאומי, גם מערך הסייבר של משרד הבריאות, ובעיקר צוותי ה-IT של בית החולים עובדים על זה קשה, ונסים אבל זה ייקח זמן. בית החולים היום אי אפשר להפריד במערכת, כמעט בכל מערכת, ובוודאי לא במערכת קריטית, בין מה שקשור למידע, לבין מה שקשור לתפעול, המערכות מחוברות, הן עובדות ביחד.
אי אפשר להפריד אותם. זה לא רק בתי חולים, יש פה ממש סכנה לביטחון ישראל. צריך להבין שהסייבר היום זה באמת סכנת טרור מאוד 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 חמורה, וחייבים להשקיע בזה באמת משאבים, כי מדובר בביטחון ישראל. יכול להיות חס וחלילה שיהיה פשוט טרור בנושא הזה. אגב, אני רוצה להגיד שבאמת הייתי כשהיה את המעבר ערב פרידה לנדב ארגמן, ראש השב"כ היוצא, הם דיברו על זה שהשב"כ משקיע המון בעניין הסייבר, כי באמת מדובר בביטחון לאומי, זה יכול להיות בית חולים, זה יכול להיות לצבא, זה יכול להיות לכל, הכל ממוחשב היום. אז פה דגל אדום, דגל אדום, או אפילו כמעט כרטיס אדום לכולנו, כי בסופו של דבר מדינת ישראל מתהדרת כבר לא מעט שנים, אני חלק מזה, מתהדרת בנוצות מאוד מכובדות של אולי שניים רק לאמריקאים, הן ביכולת הפיתוח הטכנולוגי, הן ביכולת היצירה של פתרונות והבנת עולם הסייבר, אנחנו ממש מובילים עולמיים בדבר הזה מצד אחד, ומצד שני, קיבלנו פה אגרוף סנוקרת לבטן הרכה, בית חולים, אי אפשר להפחית את זה, בית חולים הוא תשתית לאומית קריטית, פגיעה בתפקודו של בית חולים היא פגיעה בתשתית לאומית קריטית, ומבחינתי לא שונה בהרבה מאשר מישהו מחבא את צינור הגז או מדליק באמצעים דיגיטליים את אסדת הגז לחופי הצפון. זה בדיוק אותו דבר, ואם לא נתעשת, ופה צריך לצטט אולי את ראש מערך הסייבר הלאומי, יגאל אלון הידידי, אם מדינת ישראל הרשמית, הנהגת מדינת ישראל, לא תתעורר, ובמקרה הזה כן ארז, תפעיל רגולציה ובקרה, ותנחה את הגופים הקריטיים במדינת ישראל, איך הם צריכים להתנהג, ותקצה את המשאבים הנכונים, ובפיקוח הדוק, רק לצורך הדוגמה של שני דברים, שפשוט מי שבתחום תצילן השתי אוזניו, פתאום מסתבר שבלילה הזה, שבו נוצרה, תקפה הכופרה את בית החולים הלל יפה, במערך הבקרה, של משרד הבריאות, מערך בקרת הסייבר של משרד הבריאות, לא נכח בקר באותו זמן. עכשיו, האם הוא היה מונע את ההתקפה? כנראה לא. האם מישהו מסבר באוזניו שמערכת קריטית כמו בית חולים יכולה להיות רגע אחד ללא השגחה? אז הנה, דגל אדום לכולנו, כדאי להרים אותו, כדאי להתחיל לטפל בזה. אמרת טרור? אני רוצה להגיד לך שכמות התרחישים שעברנו עליהם השבוע, רק כמסקנה מהלל יפה, שיכולים לקרות פה מחר בבוקר, היא עצומה. אם לא נשקיע בזה, כמו שאנחנו משקיעים, לפחות בהתגוננות קינטית, בהתגוננות של צבא, אני רוצה לומר עוד מילה, אתה יודע, דיברנו על סייבר, אני רוצה מילה על הרשתות החברתיות, לפני שאנחנו מסיימים, טראמפ מקים רשת חברתית, כנראה רשת מקבילה לטוויטר, אני רוצה להגיד שאני אפתח בחשבון, ברגע שאני רואה אותה אני אפתח בחשבון, יש לי חשבון במייקי, אני את החשבון שלי בפייסבוק כבר לא מפעיל כבר לא מעט זמן, אני במייקי, רשתות בעייתיות, פועלות על פי אג'נדת שמאל, תעברו לרשתות נורמליות שנותנות דמוקרטיה לכולם. סתם יצא. חברים, תודה רבה, אדר מילר, תודה רבה לך שהייתי איתנו. אמברה, תודה רבה לך שהייתי איתנו. תודה רבה לכם, צופים יקרים שהייתם איתנו. שיהיה המשך יום מקסים, להתראות.